היי חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של ים ומלואו, פרק 67. הפרק ישבתי לשוחח עם יובל אילם. יובל הוא, מי שלא מכיר, הוא אחד בעצם הראשון בארץ שעסק בהכנה לצבא וכושר קרבי. אני גם באופן אישי הייתי אצלו והייתה שיחה סופר מעניינת ואני ממש ממש נהניתי. מה שהיה כיף ומפתיע לראות, ואני לא זכרתי את זה מהתקופה שאני הייתי אצלו, כי בכל זאת עבר זמן, שההתעסקות של יובל היא בעצם לא בכושר הקרבי, אלא בערכים, בחינוך, באנשים, בבני נוער, ובדברים שהם מהווים את התשתית והיסוד של החברה שלנו, ואיך הוא מנסה לבנות את הילדים ואת בני הנוער, ולתת להם כלים ומשאבים להיות אנשים טובים יותר בתכלס, ולהצטיין, ולהיות אנשים ערכיים שבסוף באיזשהו יום יובילו מסגרות, גם אם בין מסגרות צבאיות וגם במסגרות אזרחיות. אני מאוד מאוד נהניתי, זה היה לי גם סגירת מעגל כיפת כזאת, כי אני גם הייתי חניך אצל יובל. זהו, אז תהנו מהפרק, ואם יש לכם איזה שהם רעיונות לפרקים, לרעיינים, אז אתם ממש ממש מוזמנים לפנות אליי, וזהו, תהנו. עוד משהו קטן שאני רוצה לשתף איתכם, בחודשים האחרונים אני משתף פעולה עם חברת מיקוליביה, חברה שעוסקת בעצם בפטריות מרפא. יש שם מגוון סוגים של פטריות לכל מיני צרכים, לכל מיני מטרות. וכאילו קרה לי דבר הזוי, אני בדרך כלל לא חושב על הדברים האלה שהם כאילו עובדים ואני מאוד מאוד סקפטי, אבל יש איזה שתי פטריות שהתחלתי לקחת, פטריות מרפא, אחת מהן היא קורדיספס והשנייה היא רעמת הארי או הירסיום. ומשהו כאילו הזוי קרה לי לחשיבה, אני באמת לא, כל הדברים האלה מגובים מחקרית, אני אשים פה לינקים, והתחלתי לשתף איתם פעולה אחרי שאני צורך את זה באופן קבוע, והדברים שקרו לי לחשיבה ולמחשבה וליצירתיות שלי, הם פשוט הזויים. אז אני רוצה לשתף איתכם את הדבר הזה, אני יצרתי איתם איזשהו שיתוף פעולה שנותן 10% הנחה לכל מי שמאזין של הפודקאסט, אני אוסיף פה למטה את הקוד קופון ולינק, ווואלה, זה באמת עבד עבורי, ואני מקווה שזה גם יעבוד בשבילכם, וזה פשוט באמת דבר מאוד מאוד פשוט, וכמובן שזה לא, אין דבר שהוא לבד פותר את הכל, וצריך לשלב את זה עם עוד דברים אחרים, עם תזונה נכונה וכושר ואורח חיים בריא, אבל מבחינתי, יש פעמים שהמוח שלי כאילו רץ על טורים כל כך מדהימים, שאני אומר, וואו, אולי אני אפסיק עם זה מרוב שזה כאילו הופך אותי ליצירתי ופרודקטיבי, אז זהו, אז מיקוליביה, קורדיספס, רעמת הארי, מי שרוצה לנסות אז אני משאיר פה לינק, יש לכם הנחה, זהו, תהנו מהפרק. אנחנו מתחילים. יובל אילם, ברוך הבא לפודקאסט יום ומלואו. ברוך הנמצא, תודה על ההזמנה. וואו, האמת אני מתרגש, דבר ראשון, לא נפגשנו מלא שנים, אני אעשה ספוילר, אני הייתי חניך במחזור 20. כן. 20, שזה בערך לפני... לפני 18 שנים. ואני אספר כאילו שאני הייתי כל החיים שלי בכדור מים, ומי שקצת מאזין לפודקאסט יודע שזה ספורט כאילו אגרסיבי ומאוד... אפשר להגיד שהוא מכין אותך כאילו לשייטת. אבל כשבאתי אליך לא ידעתי כלום, כאילו לא ידעתי מה זה אלונקה, לא ידעתי לזחול, לא ידעתי שום דבר, היה לי כן את הערכים של ספורט ואורח חיים, אבל כאילו לא ידעתי כלום, ותכלס את הכל למדתי אצלך, אני חושב שבכמה חודשים טובים, כזה 3-4 חודשים לפני הגיבוש, וזה נתן לי המון, כאילו בזכות זה גם עברתי אני חושב את הגיבוש, ואיתי היו עוד הרבה רבים וטובים שעברו, אז דבר ראשון אני רוצה להגיד לך תודה על זה. שמחה. תודה ענקית. ואתה יודע, במרוצת השנים וגם לפני שאנחנו הגענו וכמובן שאחרי, אתה הקמת בעצם מפעל ענק של הכנה לצבא וכושר קרבי ועברו תחתיך אלופים אפילו, אנשים שהיום אלופים בצהל. אז אולי תציג את עצמך רגע ולמי שעדיין לא מכיר ומשם נזרום כזה בסיפור. טוב, נתחיל מזה שקודם כל אבא לשלושה ילדים. גדעון, נוגה ויואב, בני 9, 11 ועוד מעט 13. נולדתי, גדלתי בהרצליה, כל חיי בהרצליה, נולדתי ב-1964, עוד מעט אני בן 60, ובעצם כל החיים שלי עד הצבא היו קשורים לספורט, בהתחלה זה התחיל עם כדורגל, עשיתי סוויץ' אחרי זה באזור כיתה ח' לכדורסל,
וכל דבר שעשיתי, עשיתי אותו פול, פול כן. גז. כלומר, אם אני עושה את הסוויץ' של כדורסל, ועכשיו אתה לא קולע מי יודע מה, אז עכשיו כל יום, שעות על שעות, אתה עומד מול הסל, ובחופשים, בצורה סיזיפית, אתה לוקח את הכדור, לוקח מים, והולך למתנס. אני זוכר גם שלא היה רשת, שזה היה די מעצבן, כי אתה קולע חלק והכדור רף. אבל שם מתפתח בעצם העניין הספורטיבי, עד ושיחקתי בפועל הרצליה, ואז עברתי לפועל תל אביב, שהייתה אלופת המדינה, כי יכול אתה צריך להתקדם, והמאמן שלי, שהיה שחקן עבר, המליץ לי. עברתי לפועל תל אביב, כיתה י"א, ואז פתאום אתה מגיע אל גובה הריות, מתוך החמישייה הארבעה בנבחרת ישראל, ותותחי על, ופתאום אתה צריך למצוא את מקומך, וזה פשוט, לא פשוט, mm-hmm. לא רק מקצועית, גם חברתית, ושנה שהיא מאוד מאוד קשה, כי אתה מתעמד כל יום, וזה נסיעות לאוסישקינה, זה העולם הישן של הפועל תל אביב, ומתאמן כל הזמן, וכמעט לא משחק, ולא כיף. אתה בשלב הזה 15-16 כמה? אני בן 16-16.5, ככה. ואז בסוף השנה אני תמיד אומר, אני שאלתי שתי שאלות. האם מיקי ברקוביץ, זה היה ליל הילדות, ואתה אומר, האם אתה יכול להיות מיקי ברקוביץ, ואם אתה רוצה להיות מיקי ברקוביץ? שתי שאלות מאוד חשובות. בכלל, אתה יודע, לחיים, מה שמניע אותי זה לא הכנה לצבא, אלא הדבר הרבה יותר רחב שזה לחיים עצמו. נורא נורא חשוב לשאול את השאלות הנכונות, את עצמך, אבל פעמים אנחנו זורמים אוטומטית, קופצים והולכים, כי אתה מקבל פידבק עם הסביבה, ואז אמרתי לעצמי, אני לא אהיה מיקי ברקוביץ' ואני לא רוצה להיות. ואז קאט בסוף י' א', נשארתי בנבחרת בית ספר, בכדורסל, אבל מעבר לזה, פתאום היה לי זמן לעצמי. כן. ונשמתי. ואז על דעת עצמי, אמרתי, כבר כיוונתי להגיע לצבא ליחידה קרבית, לעשות את המקסימום שאני יכול, והמקסימום מבחינתי היה להגיע לגדוד של הצנחנים, להיות צנחן. לא יד, כאילו לא היה אז, לא ידעתי לא כלום. לא היה טיק טוק של יובל אילם ו... לא היה כלום, בבית ספר לא דיברו על זה מילה, כלום, שום כלום. אתה יודע, אני, סליחה, אני פשוט חוזר לאיזשהו פרק של, שהקלטתי עם אימנואל אלון, לא יודע אם שמעת, אחד מהחבר'ה שהיו במבצע של העלאת יהודי אתיופיה וזה, אז יש לו סיפור מפורסם שהוא וגדי סוכניק היו תמיד הולכים לבתי ספר או משהו כזה, לגייס ילדים, לעניין אותם בגדנה וזה, זה לא היה, לא היה אצלכם, לא הגיעו אליכם אף אחד לעניין אתכם? כלום, כלום. היו מודעות בעיתונות, כן. ים של מודעות של להתנדב לגדנת צלילה. וואלה. ים של מודעות, אני זוכר את זה. זה קטע מעניין דרך אגב, כי זה היה בכל המקומות. וואלה. כל הזמן ראינו את זה. וכי השייטת חיפשה אנשים. בשנים האחרונות אני לא רואה שום הודעות לזה, לא צריך כלום. יש ביקוש שיא, אה? ביקוש מטורף. וואו. מטורף. זו היחידה הכי מבוקשת, אני רואה את זה מהצד, זה לא יאמן. פונים אליי, לפעמים מתקשרים אליי, ילדים בכיתה זין, עם כל כזה שלום, כן, אני רוצה להגיע לשייטת. חכה רגע, יש לך, כן. לאט לאט, תלך תתפתח בספורט, לאט, לא צריך עוד... להתחיל בזה. אז בשורה התחתונה, אני רציתי להגיע להיות קרבי, אף אחד במשפחה שלי לא היה קרבי, היו במודיעין, כן. ואתה פתאום רוצה להיות פורץ דרך ככה, ראשון. Mm-hmm. עכשיו, אתה לא מסתכל וזה, אבל אף אחד לא מספר לך, אתה לא יודע כלום, ואתה גם מעבר לזה, אחד הדברים הכי חשובים, שאתה גדל בסביבה מסוימת, בקיבוץ מסוים, אז אתה רואה, ההוא נכון. חשייטת, ההוא מטכ"ל, ההוא בזה, ההוא בזה, אתה אומר, בוא'נה, זה אפשרי, הם מדברים איתך, בימי שישי, אז היה נהוג לתת את הנשקים, הילדים מנקים את הנשקים, ואתה מתחבר, נכון. אתה סופג את הדברים האלה, ואתה גם אומר, וואלה, אימו, גם אני, ומצפים ממני. ממני כלום, כן. כלום, אתה לא מכיר אף אחד, אתה שומע שמועות, שום דבר לא מסודר, אין ספרים, אין שום מקור מידע, אין אינטרנט, אז כן, חשוב לומר. כן, אנחנו מדברים על, אתה לפני גיוס בשנת 82. כן. אין כלום. ואז אתה תמים שבתמימי, ואז אתה אומר, טוב, אז יאללה, אז נתפור שק ונשים על הגב,
ונרוץ, ואני זוכר שהייתי רץ על החוף 4 קילומטר עם שק, לפעמים יותר, ואז הכיף הכי גדול זה שאתה מוריד את זה, ופתאום אתה רץ עוד 4 קילומטר, רוצה לעוף. כן. אבל אף אחד לא מכווין אותך, אני עשיתי את עצמי, יש לי עדיין תוכניות שעשיתי אז, שאתה כל יום, תכננתי כל שבוע מה אני עושה, בערך 500 שכיבות צמיחה ביום. וואו. כן, עכשיו זה מטורף, 3 פעמים ביום. הייתי מתוך המתעורר, ואז מתוך המיטה, הופ, עובר למצב 2. די. ככה מתחיל את היום. ובהפסקה בבית ספר, סוגר את הדלת שאף אחד לא יראה, ועושה סטים של שכיבות צמיחה. אבל מאיפה בא לך, כאילו, אתה דמיינת על יחידות מיוחדות, על ספיישל פורסס, או אמרת, אני... ספיישל פורסס זה מחוץ לסקופ שלך. זה לא היה. זה בכלל, אתה לא רואה את זה כאפשרי. הסיירת צנחנים זה כאילו, וואו, כן. וואו, סיירת גולני. אגב, שתי היחידות האלה, אז שאני התגייסתי, היו ברמה מאוד מאוד גבוהה, גם משום שלא היו אז לא אגוז ולא דובדבן ולא מגלן. היו מעט יחידות כן. מבחרות. ואז אתה אומר, טוב, אני ליחידות האלה, אני עם ה-6.25 ב-2000 ו-25 מתח ו-100 שכיבות צמיחה, אני מקווה שאני אתקבל לצנחנים. יאללה. אף אחד לא בא מנער אותך ואומר לך, היי אדוני, תכוון יותר גבוה. תכוון יותר גבוה. אז מתי אתה מבין שאתה יכול להגיע גבוה יותר? אני לא מבין, אני עושה את המיונים של חיל האוויר לקורס טייס. גם, קורס טייס מה זה? ללמוד מתמטיקה. אליי, ב-י"ב, הדבר האחרון שדיבר זה ללכת בצבא, ללמוד מתמטיקה ופיזיקה, וזה לא, אני רציתי לקרוא את התחת. כן. ואז אתה, הגעתי, יש מיונים מ-8-2, שאתה צריך, שואלים לך כל מיני שאלות, אתה צריך לסמן, אתה מכיר את זה? בחיל האוויר אתה מתכוון? כן, מה, יער פה? כן, כן, יער פה. לא עברתי כמובן. אז אני אמרתי להם, תשמעו, אני לא רוצה להיות פה, אתה חייב. כן. טוב, חייב. עכשיו, היה קטע של לפרק מכונה כזאת, אז להרכיב אותה. עכשיו, אני הייתי בטוח שהם מפרקים, מסבירים איך, מרכיבים, ואחרי זה אתה עושה את זה לבד. ומפרקים אומרים, תרכיבו, עכשיו אני לא עושה, עכשיו אני לא רציתי טייס, לכן חיברתי שם כל מיני דברים, צחקתי וזה, אני לא יודע איך עברתי את זה, אוקיי? אולי הם הסתכלו עליי, זה קול, הוא רגוע, כי לא רציתי, כן? אז הגעתי לשלב ששמונה עד שתיים שאלות, שש שעות של שאלות, אז קראתי למאבחנות כל פעם, תסתכלו, איקס מיקס דריקס אני עושה להם, כואב שהיה כתוב חיל אוויר, קו צנחנים. וואלה. כן. אחרי 3 שעות הם התייצו ביניהם, אמרו, טוב, שיהיה לך בהצלחה בצנחנים. ואז אני הולך, ברוך שפטרנו מחיל האוויר, והולך אחרי איזה חודש לים עם חבר, חוזר בצהריים הביתה, רואה איזה מעטפה בחיל האוויר, מורים לי שהיינו מצטערים להודיעך, כי לא עברת את המיונים האלה, אמר, כן. יופי. ואז היה איזה פתק ורוד, חצי דף כתוב, לאחר מיונים ראשונים, נמצאת המתאים לשרת ביחידת החילוץ של חיל האוויר, 669. אני אסתכל על זה. זה היה הקטע שפתאום מישהו בא ואמר, נפתחת לפניך אפשרות. כן. אני זוכר שעליתי למעלה במעלית, אמא בואי תחתמי, כי זה כרוך בחתימת הורים, לשירות חצי שנה קבע. היא אומרת, רגע, תחשוב, שום תחשוב, בואי תחתמי, אחרי חצי שעה זה היה בדואר. ואז לא היו יותר מדמיינים לפני, הודיעו לי שאתה מתגייס לגיבוש 669. זהו, ואז התגייסתי, גם לא ידעתי כלום בחיים שלי, המשכתי להתאמן, התגייסתי, ופתאום הגיע הגיבוש על כל מה שכרוך בו, דיברת על אלונקות, פעם ראשונה בחיים שאני מרים אלונקה, זה בגיבוש. כן. וכל דבר שאתה עושה, זחילות, פעם ראשונה, פעם ראשונה של כל מיני מיונים תחת לחץ, כן. פעם ראשונה של בבריכה למשל, היו עושים לנו תרגיל, היה לשים חגורת משקולות בעומק של 3 מטר, צריך לקפוץ, בלי משקפת כמובן, לתפוס את החגורה, לפרק אותה ולעלות למעלה, עכשיו המים זה נובמבר, מי גשמים, קור, בריכה קפואה, ואתה פעם ראשונה בחיים שאתה צריך לעשות זה, עכשיו מסביב כולם חולצות חתול משקפי שמש, ואתה במבחן של החיים שלך, איך שאתה קופט, אתה מכיר את זה טוב, אין אוויר. וואו. אז כל הדברים האלה, בוף נוחת עליך ככה, ואני יכול לספר על הגיבוש, כאילו עכשיו עשיתי אותו, את כל הפשטלות שלי, אנחנו נשב פה שעתיים. כן. כל דבר היה חדש לי. איזה קטע מטורף, וואו. ואז אתה, טוב, אתה עובר את הגיבוש כמובן. אז אני עובר את הגיבוש, כן, כיף אדיר, מתחילים טירונות צנחנים,
בסנור, יחד עם, אתה יודע, זה גם נקודה, אתה היחידי עם נעליים שחורות. כן. כל הבסיס, 400 איש עם נעליים אדומות, ואתה בפלוגה ג' שזו הפלוגה המיוחדת, עם שלדג, סיירת צנחנים, עורב צנחנים ו-669. כן. אנחנו היינו מחלקה 1 ו-2 מעורבת, חצי 669, חצי עורב צנחנים. ואז אתה מתחיל להרגיש כאילו משהו, אוקיי, הגעתי למקום אחר, כאילו משהו מתמלא קצת בביטחון או שעדיין? כלום, אתה היחידה אז דאגה, כאילו אתה לא שייך אלינו. אנחנו נדבר... שציים את הטירונות, 5 חודשים, וואו. טירונות, סיוט של החיים, שאחרי חודש בערך משהו באזור ה3/4 מהחיילים פצועים, וואו. עם שברי מאמץ, אני עם דלקת בגיד אכילס, שזה לא משהו שככה. כן. והכל, ויורדים עליך, דברים שהיום, אס מלהזכיר, כן. מאוד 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 קשוח. וואלה. הנחמה היחידה היא שאתה שומע מה עשו שנה לפניך, אתה אומר, זה מזל. תמיד כי... זה היה יותר כן, קשה. כן, כן, ואתה יודע, בצבא זה מחזור אחד מעל, בתקופות ההם, עשו דברים בלי בקרה, כן. בלי שום חשיבה. המחשבה הייתה לשבור את החייל ולבנות אותו, כאילו זה כן. לגו, מחדש. כן. זאת אומרת, לשבור אותו כאזרח ולבנות אותו כאיזה. והיו לזה תוצאות מאוד קשות, נפשיות על הרבה מאוד אנשים. כן, זה היה טירונות, אחרי זה אתה עובר לגן עדן, שנקרא קורס חופשים, וארבעה חודשים פתאום ככה, ואחרי זה מתחילה טירונות יחידה, ואז חצי שנה בעצם כל הקורסים המיוחדים. המקצועיים. המקצועיים, כאילו. כן. וואלה. תגיד, הרבה, אגב גם בשאלות לפרק שאלו, אבל זה מעניין, איך אתה עושה, או, איך, בוא נדבר עליך כרגע, אבל איך אתה מתייחס ל... לשוני הזה שיש בגיוס ל-669, שהוא בעצם הצלת חיים, אל מול, אני רוצה להרוג מחבלים ולהיות כאילו הכי הכי גבר והכי זה. איך אתה מנהל את הדבר הזה? תראה, אגב, הפסיכולוג שראיין אותי, שאל אותי למה אתה רוצה 669, אז באתי עם תשובה מוכנה מהבית. אמא שלי אמרה, בטח שאלו אותך, אז אמרתי את התשובה, שאלתי למה אתה רוצה, אז אמרתי, אני רוצה לעשות את המקסימום, אני מעדיף להציל מאשר להרוג. שזה תשובה, אז הוא אמר לי, אני אשלח אותך להיות חובש בגולני. פתאום אתה תקוע, כן? כן. מי שחושב שאפשר לבוא לרעיון ולכל שאלה, יש לך תשובה מוכנה. אבל הנקודה היא שאני חושב שאנשים ש... חלק מהאנשים, תמיד בכל צוות, יש ב-669, את האלה עם הסכין בין השיניים, שבטעות הגיעו, שהיו צריכים להגיע לדובדבן, או לשייטת, או ליחידה אחרת, כי האופי של היחידה הזאת... הוא מאוד מיוחד. המסלול עצמו הוא מסלול מאוד קשוח, מאוד קשוח, של יחידה מיוחדת, שבכלל הייעוד הזה של הצלת חיים לא, בכלל לא נראה. זאת אומרת, על פניו אתה עושה מסלול שכמו חובש בשלדג או במתכל, אתה עושה טירונות יחידה קשה, ניווטים ארוכים ומסעות, לנו היה מסע סמל 60 קילומטר מתחת לאלונקה, כל מיני דברים שאתה... זה לא שתפסים אותך ומדברים איתך על הצלת חיים, כן. והערך העליון שבזה וזה, אבל אתה סופג את הקטע שאתה למען הצלת אדם, באשר הוא אדם, זה לא משנה מי הוא, אתה תעשה הכל, אתה תסכן את החיים שלך. ואני חושב שיש בזה אופי מיוחד. פה ושם עוד פעם, יש כאלה שקשה להם, הקושי העיקרי ביחידה הזאת זה שאתה מסיים מסלול, ואז בתקופה היא גם המעברים היו דרמטיים. המסלול היה מאוד קשוח עם דיסטנס, ופתאום אתה ביום אחד ממדי ב' מצ'וקמק, או מדי א' מצ'וקמקים חקי כמו בצופים, פתאום אתה טווס ופתאום אתה עם המוטורולה ועם שקפי שמש ועם שעון שקיבלת, סיטיזן, שעון מאוד יוקרתי, ואתה פתאום מלך העולם, וכולם בתלוף, סיפור קטן, היה פעם כאב שינם, אז אני בא למרפאה. עכשיו, תל נוף זאת עיר. כן. ואתה בא למרפאה, ואתה אישה אותך איזה, מה המספר אישי, והיא לא מוצאת את התיק שלך. ואז היא מחפשת, ובאה בסוף היא אומרת, רגע, איפה אתה משרת? אני שש, שש, אז למה לא אמרת? אמרתי, מה אני צריך זה? ואז אתה רואה אותה הולכת שמאלה, אז ככה זה היה ספרייה גדולה של תיקים, והיא הולכת שמאל לספרייה קטנה, כחולה, של אנשי צוות אוויר. וואלה. ואז היא אומרת לי, עכשיו אתה נכנס. אני אומר, לא, לא, יש פה 4 לפניי. לא, לא. אנשי צוות כן. אוויר, ואתה מוגדר איש צוות אוויר, אתה נכנס קודם, פתאום אתה, המעבר הוא מאוד דרמטי, אבל זה לא רק זה, פתאום יש לך זמן לעצמך. כן. פתאום אתה צריך לנהל את עצמך.
וזה אח שלי אמר פעם משפט, שתן לאנשים תוספת 10% למה שהם מרוויחים, רק לא ללכת לעבודה, אנשים ישתגעו. אשכרה. כי אנשים לא יודעים איך לנהל את עצמם, איך למלא את הזמן, להתעניין. ופה, ביחידה כזאת, אני מבחינתי, זה היה נפלא לי. פתאום אמרתי, רגע, האנגלית שלי דורשת שיפור. התחלת. אז עבדתי על זה בצורה מטורפת. בניתי לי סדר יום של מדסים. וואו. של זה, הלכתי לישון ב-11-12, קמתי 6-7 בבוקר. חברים שלי היו ישנים עד 12 בצהריים. וואו. כשאתה נמצא בבסיס בכוננות, בצפון, בדרום. אין חלוז כאילו. אין חלוז. כן. אתה בעצם קם ואתה מנהל את עצמך, אלא אם יש הקפצה. והקפצות היו פעמיים, שלוש בשבוע, כן. משהו כזה. אז זה עניין, זה אתגר מאוד משמעותי, שמבחינתי, כיף אדיר. זה שבוע אימונים היה, שבוע כוננות. כן, אני חושב שזה גם סקיל, כאילו, יכולת שהיא מטורפת לחיים, לדעת לכל הזמן, לדחוף את עצמך בצורה חיובית, כי יש גם לדחוף את עצמך בצורה שלילית, אבל לדחוף את עצמך להשתפרות מתמדת, ללמידה, אתה יודע, לא לוותר לעצמך, ומאוד מאוד חשוב. תגיד, אתה יכול לספר על איזה סיפור, כאילו, חילוץ שהיה, או איזשהו אירוע מאוד משמעותי שממש ככה אמרת, וואו, בשביל זה אני סיימתי מסלול, בשביל זה אני כאילו ב-6-9. קודם כל, ממש איך שסיימתי מסלול, אז אתה יודע, השבוע הראשון של כוננות זה השבוע הכי מרגש. אתה קטה חוליה ראשונה, זה נקרא. חוליה ראשונה זה אלה שעולים לאוויר מיד. וואו. בכלל, ב-6-9 זה מ-0 ל-100. נכון. אין נועל קרב של שבוע או שבועיים או חודשים, אלא טק-טק. אתה... ואני הייתי בשקים עם החברה שלי, שאתה יודע, גיבור כזה, אתה הולך עם קורולה וכל, ופתאום חתול קבל אורנה. אורנה זה מילת הקוד של זנק. ואתה כזה, זה, מיד אתה רץ לצומת וזה, ואז האמבולנס כוננות אוסף אותך לטסת 118, טסת יסורים, ואז היה את אירוע קו 301. קו 300. 300, כן. כן. שחטיפה, חטפו פה... מחבלים חטפו אוטובוס והגיעו אותו ליד אשקלון, כן. ואז היה צריך מסוק, היה צריך לקחת אחד מאיתנו, ומשם לסירקין, לאסוף את המטכליסטים, ואז לאשקלון שם. וואו. ואז היה לוחם בוגר שאמר, טוב, אני אתן לכם, ואז עשיתי הגרלה עם חבר, והוא ניצח, לא משנה, לא משנה הסיפור, אבל זה היה כזה הקטע הראשוני, שאתה כל הלילה הזה, אחר כך, אירוע שכן, בדיוק לפני שבוע, חניך שלי, שני חניכים, אני מדבר איתם, איפה אתם פתח תקווה? בית ספר ברנר, ואז אמרתי, וואה, בית ספר ברנר. כי בית ספר ברנר, לי יש, זה, עוד פעם, אתה בכוננות בביסט, ופתאום הקפצה, זנק, וממש פה בחוף הבונים, רכבת, אתה מקבל ידיעה פשוטה, רכבת נקשה באוטובוס. כן. זהו. יבש, כאילו, בלי פרטים. אתה לא יודע כלום. וואו. ואז אתה, אנחנו עולים למסוק, ואנחנו מגיעים לפה, מביסט, מהביסט לפה, כמה דקות נטיסה, ואתה לא יודע כלום. וזה אחד הדברים הכי, הכי קשים, שאתה מגיע, ואז המסוק לא בא ונוחת, הוא עושה תמיד פיינל, לפני כן. הנחיתה. הוא עושה סיבוב עם הידיים, סיבוב, מישהו רק מאזין. סיבוב, ואז כשהוא עושה את הסיבוב, הוא מנמיך, ומהרוטור מעיף את כל מה שבסביבה, אז אתה פתאום רואה סמיכות עפות, ואתה רואה שתי שורות של ילדים, וואו. ספרתי אני חושב 9 בכל זה, שוכבים, ואתה מסתכל על זה, ככה. ואתה נוחת, ואז זה היה אוטובוס של ילדים, כיתה זין 12, וואו. בבית ספר פתח תקווה, שנת 1985, ואתה יודע, אני ככה שרות סמרות, אתה יורד, אתה צריך לטפל בהם, זה לא חילוץ קלאסי שאתה יורד בקניון או בים סוער או משהו בוא. כזה, אבל אתה באת להציל אנשים, ופינינו כמה פצועים קשה לרמב״ם, ואז אתה חוזר, עכשיו כל התהליך מרגע ההקפצה עד הרגע שאתה בחדר שלך, הוא גג 45 דקות. בחדר חזרה אתה אומר. בחדר שלך בביסט, בבית ספר טכני בחיל האוויר פה כן. בחיפה, ואתה תחשוב שאתה יושב בסיטואציה, שאתה שותה קפה בניחותה, קורא איזה ספר, או סתם מקשקש פתאום, ככה, קופץ לאוויר, רואה מחזות נוראים, ו-40 דקות אחרי זה, תחשוב, הקפצה, הגעת לשטח תוך 10 דקות, אתה בא, מעמיס את הפצועים, טיפול ראשוני, לוקח אותם מיד לרמב״ם, עוד 10 דקות, נחתת ברמב״ם, המסוק חוזר לטכני, מוריד אותך, 40 דקות גג,
כן. עכשיו אתה חוזר, אף אחד לא מדבר איתך, אף אחד לא בא ואומר, בואו נעבד את זה בעין. כן. בואו זה, אתה חוזר... מפוצץ אדרנלין. אתה חוזר מפוצץ, ואתה אומר, זה, אני הייתי כותב את הדברים, כתבתי, יש לי תיעוד של זה. וואו. והדבר היחידי היה אז תוכנית של, שנקראת מה יש, של אברי גלעד והרס טל, ובשעה 3 תמיד, זה כזה צחוקים והכל, ובאותו יום לא ביטלו את התוכנית בגלל האירוע הזה. וכי זה, אתה יודע, מסוג האירועים שמקים במדינה. כן. אז יש לא מעט סיפורים כאלה עם טייסים, שאתה רואה מחזות קשים ביותר, ואתה מוצא את עצמך בסיטואציה, זה היה חילוץ אחר, שאני בקונות חולי הראשונה, ואני ישר ההזנקה, ואתה רץ, מאמיס, ואורי חבר שלי בא ואומר לי, חילוץ ים. עכשיו חילוץ ים, עכשיו אתה... תוך כדי הנסיעה לטייסת, אתה כבר עולה על הפנז, על הקליפסו, כן. וכל הציוד צלילה, הכל, כי זה צ'ימי דננק עם כל הציוד, אתה עולה, ובמסוק, כשהוא מסיע, הוא עושה לי, אי אפשר לדבר ביסעור, אז כן. הוא עושה לי, לא ים. לא ים. לא ים. לא כן. ים. ואז אתה בכלל מגיע לנגב. יו. לנגב, עכשיו צלילה. אתה עם גרבי קליפסו. ואני זוכר את הדקירות של אדמת הלס, שאתה יורד בנגב לחפש את הטייס והנווט. וואו. מטוס פנטום שהתרסק. ואז אתה עולה לאוויר לחפש, לא, אני לא רוצה לפרט כן. גם כאולי מישהו זה, אבל אתה נתקל בסיטואציה, בסופו של דבר הנווט מצאו אותו חי, פינו אותו, והטייס לצערנו כן. מת. ואז ברגע שהוא מת, אין לך כבר מה, אלא אם כן זה שטח אויב, צריך להביא את הגופה, אבל שטח ישראל... אז זה כבר החבר'ה הרבנות הצבאית טפלת בזה. תגיד, ונגיד בעצם החסינות הזאת למעברים, ואיך לקרוא לזה, ה-fight or flight המתפרץ הזה, שאתה פתאום כל השגרה שלך משתנה, איך אתה מביא את זה אחר כך למשל לקבוצות שלך, לאימונים, להנחיל את היכולות האלה לילדים? תשמע, אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים, עשיתי גם ביום ראשון תרגיל, שהוא תרגיל ש... שיסביר את העניין, זאת אומרת, הכותרת הכללית היא לא או, אלא גם וגם. זאת אומרת, לא להיות פייטר, זה, כי זה האינסטינקט שלנו כבנים, אנחנו גדלים. אם אתה בוכה, אסור לך לבכות. הבת זה בסדר, בוא, אם אתה כן, זה בסדר, תביא את הרגשות, תספרי. הבן זה... תהיה גבר. נגיד, בשידור... אל תהיה סמרטוט. תהיה גבר, אוקיי? כן, תהיה גבר. כן. ואז אתה מגיע, ואתה גבר כאילו זה, ואתה לא יודע לבטא את הרגשות שלך. ואתה לא, ואתה מבין שבשביל להיות גבר, אתה צריך לפתח את הבייספס, את החזה, לרוץ טוב וזה, לסחוב, לסבול את הכאב, אבל אתה לא יודע לדבר על הרגשות שלך. ופה יש את הבעיה, כי ברגע שאתה רואה מחזות קשים, ואתה לא יודע לדבר עליהם, אז בסופו של דבר זה הכל נכנס פנימה, ואנחנו אז ביטנו את זה בציניות, בכל מיני הומור שחור. שחור ודברים כאלה, אבל זה, אני אומר לך, עד היום יושב לי כל הסיפורים שאני עברתי, ואני, הם מודחקים. אף אחד, היום יש פסיכולוגיה יחידה, אבל, ואני כל השנים תמיד מפקדי יחידות, שאול מפקד שנכנס, דיברתי איתו על שני דברים, על העניין הגופני, אשפר, ואמרתי על העניין ה... להתייחס כמו אל בני אדם, לבנות אותם, מצד אחד קרא להם את התחת, צד שני התייחס אליהם בני אדם, לפתח את הצד הרגשי, זה לא בניגוד ללהיות לוחם, כן. זה משלים. ועכשיו, ביום ראשון עשינו תרגיל, באימון אמרתי להם בואו תתכנסו, תחשוב, סרט גודל של 180 חבר'ה מתכנסים, כולם להוציא את, כן, כולם להוציא את הטלפון, לא מבינים מה אני רוצה מהם, ואז אני אומר אוקיי, כתבתי פעם מאמר של, יש לומר שבחו של אדם בפניו ולא על קברו. אוקיי? כי אנחנו, הישראלים בדרך כלל, רובנו, אתה יודע, לא יודעים להגיד את האמת, זאת אומרת, לפרגן לבן אדם, כי לא נעים לנו, פדיחה, מה עכשיו שאני מתחנף אליו, או זה, זה חלק מביטוי רגשות. ואז אני אומר להם, יש לנו עכשיו משימה, אתם צריכים לבחור, מתחלקים לזוגות, כן. כל אחד צריך למצוא שני אנשים, רצוי, משפחה, אמא, אבא, דודים, מי שתבחרו, אם לא, תבחרו מישהו אחר, ופרגון מכל הלב. אגב, הפרגון מתחיל, אמא, הכל בסדר אצלי, חובה, ואז אני רוצה להכיר לך תודה על, מה, על זה שעשית לי כך, על זה, על התמיכה שלך וזה, אוהב זה. למה אמא, הכל בסדר? שהיא לא תיבעל. כן, שהיא לא תיבעל. היה לי מקרה לפני איזה 7 שנים, שפתאום הגיעה משטרה לסידניאלי,
כן, כי האימא נבלה, כי הילד לא כתב את זה, והאימא נבלה, מכתב פרידה. אוי ואבוי. אז היית צריך לראות אבל, התגובות שהם שלחו לי. וואו. שלחו וואטסאפ עכשיו, אתה יודע, לפני ב-11 לאוקטובר, 4 ימים אחרי האסון, כן. אני בא לנחם, 5 בוגרים שלי נפלו. וואו. ואני בא לנחם אחד מהם, לא נגיד פרטים, ואני יושב, ואיך שאני נכנס, אבא מסתכל עליי, תופס לי את היד, בוא שב פה, מחזיק לי את היד שעה. יו. שעה. והוא אומר לי, יובל, אני רוצה להגיד לך תודה. מה? אז הוא אומר לי, שתדע לך, היה איזה פעם אחת שהבן שולח לי הודעה, אבא, אני אוהב אותך. וואו. וזה התרגיל הזה. מטורף. עכשיו, זו הפעם היחידה שהאבא הזה שמע וזה, ואבא הזה זה אב שקול היום. וואו. ואני אומר לאנשים, אל תחכו שיקרה משהו, אלא בעודם בחיים. לא צריך להיות חובש בשביל להבין שבן אדם מת, הוא לא שומע. כן. אוקיי? אז בואו תפתחו את הלב. עכשיו, מפה שאתה מדבר על לפתוח את הלב, אז יש דינמיקות, עוד מעט תרגיל שנקרא מעגל הקסם. מה זה מעגל הקסם? יושבים 4-5 אנשים, כל אחד מספר על איזושהי אכזבה בחיים שלו. זה נסגר, אסור שתף מחוץ. יושבים 4 חניכים, כן. ומדברים. או על מישהו שאהבתי שעזב אותי. או, כל פעם יש תרגילים כאלה. כן. אוקיי, שהמטרה שלהם היא בעצם ללמוד לפתוח את הלב, לדבר, להבין. אגב, שעשינו את התרגיל הזה ביום ראשון, אני גם כתבתי 2 הודעות, אין? דוגמה אישית מעל הכל. אני. עכשיו, למה בזוגות עושים את התרגיל הזה? כי לפני שאתה שולח הודעה, אתה צריך להראות לחבר שלך, שאכן ההודעה אחד לפי הכללים, והדבר שני, היא באה מהלב ונכנסת אל הלב, היא באמת זה. אז אני גם, לפני שאני שולח הודעה, אני לוקח את אחד החניכים, ניצן, אני אומר, תסתכל, עכשיו אני כותב הודעה, אימוש, לאימא שלי, אוקיי? אימא שקרה וזה, והוא רואה את ההודעה, ואחרי זה אני קורא הודעה אחרת לבת הזוג שלי. וואו. הכל אישי, כאילו, אבל לא מסתיר כלום. מדהים. אתה יודע, אחד הדברים שאני אומר, מערכת החינוך, מורים, מורות בדרך כלל, באות ואומרות, אתם יכולים לספר לי הכל, אוקיי? כל מה שיושב לך על הלב. אבל רגע, האם את משתפת משהו שיושב לך על הלב? וואו. האם את נותנת דוגמה אישית גם בעניין הזה? או מפקדים? תחשוב, מפקד בונה את הזה שלו, אני מושלם. כן. אוקיי? אבל הוא בא ואומר, אני גם אמא שלכם, אם יש בעיות וזה, תבואו, בעיות תש, תגידו לי. הוא אף פעם לא חושף את זה. נכון. זה שאנחנו נדבר על דוגמה אישית, והרי דוגמה אישית, בעד אחד ממני תראו וכן תעשו, הרי זה הבסיס, אבל איך תופסים את זה בצבא? שאני הולך ראשון, אתם אחריי, אוקיי, זו דוגמה אישית. שאני רץ, אתם רצים אחריי, דוגמה אישית. אבל בוא ניקח את זה לרמה רגשית, בוא ניקח את זה אפילו, זו רמה רגשית, לרמה הגופנית. אם הם משנים 6 שעות, איך זה שאתה ישן 3 שעות? כן. אתה צריך לתפקד גם. אני חושב שבשנים האחרונות הסיפור הזה של רגש הוא מאוד מאוד נפתח בצבא. נכון. ויש איזושהי פתיחות... זה סופר חשוב, האמת שזה ממש מפתיע אותי שאתה מספר את זה, שזה גם קיים אצלך, כי אני לא זוכר את זה שזה היה אצלנו לפני 18 שנה. נכון. ושמע, זה חשוב, זה סקיל שהוא חשוב, זה סקיל שכמו שאמרת שהוא משלים. בוא נלך רגע כזה לתחילת, תשמע, יובל אילם זה כאילו, אני כאילו יושב מולך, אבל שאנחנו היינו ילדים, כאילו שהיינו בני נוער, זה היה כזה, תלך ליובל אילם, אתה תלמד את כל מה שאתה צריך בשביל להגיע לאחת היחידות המיוחדות, אם אתה רוצה, אתה שם, כאילו. איך זה מגיע למצב הזה? איך זה התחיל? איך אתה... איך ידעת להכין כל כך טוב את האנשים? כדי באמת היו שם אחוזים, לא יודע, אולי תיגע קצת בסטטיסטיקות, אבל אחוזים מטורפים של הגעה ליחידות מיוחדות, לטייס, ל... תראי, קודם כל, הגעה ליחידות צריך פה להגיד את האמת. זה פועל יוצא של קודם כל, יהיה המדריך, המאמן, המחנך, המושלם ביותר, זה קודם כל מי מגיע אליך. מי מגיע אליך? אם מגיע אליך, מגיעים אליך בני נוער איכותיים, אתה לא יכול לעשות יש מאין. כן. מגיעים אליך חבר'ה שהם ברמה גבוהה, אז הרבה יותר קל לעשות את השיפט הזה, אוקיי? קשה מאוד לקחת מישהו שהיכולות שלו הן נמוכות, אין פה קסמים. אתה יכול, אני קורא לזה, למה שאני עושה, ליטוש יהלומים. זה מדהים, תספר את הסיפור רגע של... לפני 10 שנים נסעתי לאיזה כנס בלונדון עם אנטוני רובינס, ובמטוס, עכשיו איזה מישהו, התחלנו לדבר, שואל אותו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לי, מלטש יהלומים. אמרתי, וואלה.
עכשיו הוא אומר לי, מה אתה עושה? אז אני עוצר שנייה, אז הוא אומר, גם אני. וואלה, הוא אומר, כן, אבל אני אנושיים. ואז פתאום הבנתי. עכשיו, יהלום זאת אבן שאם אתה לא מלטש אותה, זה לא יהלום. אוקיי? הליטוש הוא מאוד משמעותי. אבל בסוף, האבן עצמה, אתה לא יכול, תיקח רגב האדמה, אתה לא יכול לעשות אותו יהלום. אז חלק מהעניין זה כמובן, מה אתה עושה בהכנה, איך אתה עושה, וזה מורכב מאוד, כל התהליך הזה, כי קודם כל צריך לבוא עם בסיס, עם הנוער שמגיע אליי, מבחינתו כל אימון, אני אתן להם לסחוב סכים, יהיו מבסוטים. ואני רואה לאורך השנים מסגרות הכנה לצהל, שזה פופולריות זולה. למה? כי בסוף אתה לא מפתח בו את היסודות. בשביל, אתה צריך, בסוף המטרה, מבחינתי, זה יום השחרור. יום השחרור, שיגיע ליום השחרור, בריא ושלם, מבחינה גופנית, שיממש את הפוטנציאל שלו, שיגיע מוכן, לא הגיבוש. לא, לכן מי שרוצה להירשם אליי, ופונים אליי כל יום, כאלה שאומרים, יובל, אני רק רוצה ליום סיירות, או לגיבוש, או לגנת צילה. מצטער, לא אצלי. וואלה. לא, אתה רוצה להצטרף אליי, תהליך. תהליך שבו אתה דבנה את עצמך, מבחינה גופנית, מבחינה רגשית, מבחינה מנטלית, שתשמע על אכזבות וכישלונות, שתכיר לא רק את היחידות הנוצצות שמעניינות אותך, אלא שתבין את כל המערכת, כי רוב הסיכויים שלא תגיע או לא תשרוד, מה לעשות ביחידות האלה, חלק גדול לא מסיים מסלול. כן. חשוב שתכיר את האפשרויות האחרות. אחוזים מאוד נמוכים של מסיימים ושל... נכון, נכון. עכשיו, אם אתה בא, נורא קל לבוא, כי זה פופולרית זולה, לקחת כן. חבר'ה בגיל צעיר, 16-17, להגיד להם, כל יום יש אימון ים, אימון במים, כי אנחנו עושים את האימון על החוף, אימון במים, כל אימון סקים, הם יהיו מבסוטים קריאה, ואתה לא מפתח להם סבולת לבריאה, אתה לא מפתח את החוזק, את הקור מסל, את כל, את הגמישות, אתה לא נוגע בכלל בצד הרגשי. עכשיו, אגב, בשביל לפתח את הצד רגשי, אתה צריך להיות כזה, לעשות כל הזמן עבודה על עצמך, לאורך השני, כי אם אתה כזה, אז איך אתה תבוא ותדבר על רגשות? כן. אבל בסוף, אתה יודע, אני מקבל בחצי שנה, 7 חודשים, אלא עוד מעט 8, מהמלחמה, כל שבוע בוגרים שלי, יש לי אלפי בוגרים שנמצאים שם. כל שבוע אני מקבל וואטסאפים של תודה, מכאלה שלפעמים שנים לא ראיתי. אני אומר, מה אתה יודע? אז הוא אומר, יובל, הכלים שקיבלתי אצלך, הצילו אותי. מדהים. הצילו אותי. אמרתי, עכשיו אני מבקש, תסבירו מה זה. הוא אומר, שהקפדת איתנו על הדברים הקטנים. אז הקפדתי והייתי עייף ולא זה, ואז התברר שיצא מהמחבל, מהפיר מחבל, והתלבטתי על זה, ונזכרתי, ואחרי זה חשבתי עצמי, מאיפה היסודות האלה? אז זה, אלה הדברים המשמעותיים. עכשיו, כשאני התחלתי עם זה, לא היה כלום, לא היה שום דבר. ואף אחד, ההפך, קיבלתי מכל הסביבה, מכולם, ריג'קטים שליליים, זאת אומרת, מה פתאום, וזה הרבה פעמים, אתה עושה משהו ראשוני, אז אתה מבעיל אנשים. רגע, רק נשים את זה בפרספקטיבה, כי מאזינים גם חבר'ה מלשאבים אולי, או גם, בכלל, גם אנשים בגיל שלי, אתה בעצם היית הראשון בתחום הזה בארץ? כן. שוב, אני אגיד את זה, היה ראשון בכושר קרבי בארץ. כן. הכנה לצבא, כאילו. כן. כן. אז איך זה מתחיל? בוא, תלך רגע אחורה. השתחררתי עם הצבא אחרי 3.5 שנים, ואז אתה אומר, במאי 1986, ואתה שואל את זה לך, מה אני עושה? נפילה מהאולימפוס, כמו שהרבה... זה מטורף, אתה יודע, אבל נפילה עיקרית, ואתה בטח יכול להבין את זה גם איפה, זה באדרנלין. שפתאום אתה רגיל, אתה יודע, לעשות בגבעים ומסוקים, וכל הדברים האלה, והאדרנלין זה, ואני זוכר, התחושה, זה פתאום... הכל רגוע. תפל כזה. כן, כן. אין שום ריגוש. אז אמרתי, אני זוכר שאמרתי לחבר בצוות שלי, שדיברנו מה הולכים לעשות, אמרתי, אני לא יודע מה זה, אבל אני אהיה המנהל. לא, למה? כי, אני אגיד לך למה, כי היה לי תקופה שהייתי מושבת רפואית, ואז הייתי קצין הדרכה ביחידה, כמה חודשים. ואז עלו לי רעיונות מטורפים, כי ב-6-9 אתה יכול לעשות את האימונים הכי מטורפים שיש. למשל, תחשוב, מסוק שמוריד אותך בקבל לתוך הזוויתן, לבריכה, אתה עושה שם חיפוש, אחד הדברים שהיינו עושים זה חיפוש גבים, ואז אתה יוצא משם לניווט לכנרת, ויש לך את כל האמצעים הכי זה, ואתה יכול לעשות דברים, כי בדרך כלל כל האימונים שלה היו, נגיד שבוע צלילה, שבוע ניווטים, שבוע רפואה, שבוע זה, שזה מעניין, נחמד, אבל הקומבינציה, ואז אמרו לי,
מעניין, ואנחנו נחשוב את זה, ופתאום, זאת אומרת, אתה עם לט אצל יצירתיות, כן. מחר אני עושה פעם ראשונה, אני עושה כל שנה אימון ברוח יחידות מסוימות, אז מחר זה אימון גיבורים לזכר 5 לוחמים 669 שנפלו, והאימון הזה הוא חדש לגמרי. עכשיו הייתי יכול לקחת אימון משנה שעברה, copy paste, והאימון היה מעולה, משובים, הכל זה. אני בונה אותו מאפס, והולך להיות משהו מטורף. עכשיו, למה, מה הקשר? כי זה היצירתיות, זה הכיף שלי, שאני עושה דברים חדשים שעוד לא היו, עם אתגר מאוד גדול, וכשאני בשירות הצבאי, ובא המפקד ומדכא אותי במרכאות, אז אתה אומר, רגע, אני יוצא לאזרחות, אני לא רוצה שיהיו לי רעיונות מדליקים, אני רוצה לממש אותם, אני לא רוצה שיצרו אותי. Mm-hmm. היום זה מקובל בהייטק, בחלק מהחברות, זה שאומרים, אתה יודע מה, 80% תהיה יס-מן, 20% בגוגל למשל, כן. תבוא, תתפרע מה שאתה רוצה. כן. אז פה שהתחלתי, אמרתי ככה, ועכשיו עוד לא עלה לי הרעיון של הכנה הצבא, אמרתי, מה אני יכול לעשות? ופה לטובת כל מי שמקשיב ומתלבט, אני פיתחתי לעצמי, ואני עד היום בא ואומר, משולש הצלחה. זאת אומרת, שאם אתה רוצה לעשות משהו, אתה צריך קודם כל לשאול את עצמך, במה אתה טוב? מה אתה טוב? הדבר השני, מה מדליק אותך? והדבר השלישי, משהו שיש לו צורך, שיש בו צורך. כן. עכשיו, סתם דוגמה, אם אותי מדליק לשיר, לעמוד על במות לשיר, ואנשים מחפשים זמרים, אבל אני לא טוב בזה, בעיה. כן. אם קוראים לי אריק, ואני יודע לשיר פנטסטי, ויש ביקוש אדיר, אבל זה לא מדליק אותי לעלות על במה, כי אני יש לי פחד במה, וקוראים לי אריק איינשטיין, אז יש בעיה. הטריו הזה של התשוקה שלך, משהו שאתה טוב בו, ומשהו שיש בו צורך. כן. זה שלושה דברים שאם עובדים עליו, עכשיו, במקרה שלי, אני כבר רימנתי את הכיתה שלי בכיתה ד', הייתי מאמן של הנבחרת כיתה בכדורגל, כי הייתי תותח על. וואלה. כן, אז רימנתי בחולות, וזה ממש, אני זוכר את זה. אז זה היה בדמי, היה לי גם מורה, דוקטור סינה ישראלי, שהוא, זה מורה לחיים, שהשפיע ואני רציתי להיות כמו. זאת אומרת, הקטע הגופני של להדריך, לאמן, היה בי, וידעתי שאני טוב בזה. אבל עכשיו אתה משתחרר, זה עוד לא עלה. בהתחלה אמרתי, רגע, אני יוצא 669, אני בכיף ילווה טיולים, יש צורך בזה, כתבתי מכתב שעד היום נמצא איתי, שלחתי אותו לכל הבתי ספר באזור, והתחלתי ללוות טיולים בתור חובש, חובש נושא נשק, הייתי הולך עם תיק 20 קילו, כל טיול אני מוכן שיהיה חילוץ, תבין, עם המלח, עם היחידה, כל מיני זה, כמה חודשים, עד שאוקיי, נמאס כבר, אתה יודע, ללכת עם איזה 20 חובש, הבנתי זה, ואז שכן שלי שאל אותי איך להגיע ליחידה שלי, על מלשב לפני גיוס, ובאתי אליו, והקומה מתחתיי, באתי, ישבתי איתו בחדר שלו, קובי קוראים לו, ואני יושב ומתחיל, כמו שאני יושב מולך עכשיו, ומתחיל להסביר לו, והוא שואל אותי שאלות, ופתאום, האורה כזה, פתאום, אתה אומר, אתה מקבל או הוא מקבל? אני, או, אתה? כן, אני פתאום אומר, בוא'נה, הוא לא יודע כלום. וואו. הוא לא יודע כלום. ואז אתה אומר, רגע, מאיפה אתה רוצה שהוא ידע? הוא למד תנ"ך, היסטוריה, אנגלית, מתמטיקה, כמוך, ואף אחד לא הכין אותו. כן. אז אתה אומר, וואלה, יש פה משהו. הלכתי לתיכון שבו למדתי, היום נקרא תיכון ראשונים הרצליה, באתי לרכזת שהכיר אותי, אמרתי, תשמעי, יש חבר'ה שמתעניינים ביחידה שלי, ובכלל אני אשמח לבוא וספר להם על הצבא, וגם עלה לי רעיון להקים מסגרת שתכין. עלה לכיפק. קבענו, אני בא, רועד מפחד, אתה יודע, תחשוב, אתה רגיל לכל מיני זה, אבל אתה לא רגיל לדבר מול 100 שמיניסטים, שהכנתי כמה סיפורי חילוצים, עבר טוב, ובסוף אני אומר להם, תראו, גם החלטתי לפתוח מסגרת שתכין לפני לקראת הצבא, מנטלית וגופנית, מי שרוצה, ביקשתי מאחד הילדים שירשום שמו, שניים נרשמו. יאללה. אוקיי? עכשיו, הקטע גם שהשניים האלה, שאלתי טלפון שלהם, אני מזמין אתם, באים, ואז מתברר שהחבר'ה בכלל לא רוצים לרוץ, לא רוצים להתאמן. ואני בא לאימון, מוכן, מתרגש והכל. אז המשכתי במקביל ללוות טיולים, ואז היה טיול של בית ספר אוסטרובסקי ברעננה, ואני יושב עם המורה, רוני, בספסל הראשון, ותוך כדי הנסיעה, מה אתה עושה וזה? אז אמרתי לה שפתרתי, אומרת, תשמע,
יש לנו פה חבר'ה שזה יעניין אותם. אז באתי כמה ימים אחרי הטיול לבית ספר, בהפסקה לאחת הכיתות, וזה היה, משם הגיעו 8 חבר'ה, יאללה. שמשם זה הראשון שהתקבל לשייטת, הראשון שהתקבל לסיירת מטכ"ל. קוראו לו אילן רגב, הוא דח אחרי זה מהלך המסלול, והראשון שהתקבל לשלדג, והקבוצה הזאת, זה היה, בדיוק לפני שבוע כתבתי להם, אנחנו בקשר בוואטסאפ, אתם המייסדים. כן, דור המייסדים. המייסדים לא רק אצלי, אלא בכל הארץ, שמאז מאות אלפי חבר'ה, שהתאמנו ומתאמנים לצבא, אז הכל התחיל שם, מהשמונה האלה. וואו. כן. ואז אחרי זה הייתה, חצי שנה אחרי זה, הייתה חשיפה תקשורתית, היה מוסף במעריב, עיתון מעריב, שנקרא גבר לעניין. אז עשו עליי כתבה צבעונית, שהייתה וואו, ועכשיו ראו את הכתבה הזאת, רפי רשף, אז הם הזמינו אותי, ואז רעיון ראשון, רפי רשף, אתה יושב רועד ככה, ואז חודש וחצי אחרי זה, התחיל המחזור השני, היו 120 חניכים. במחזור השני. כן, מיד, זאת אומרת, חצי כן. שנה אחרי שהתחלתי פחות או יותר. אתה, בהתחלה, אתה כאילו, היה לך ויז'ן שזה יהיה משהו ענק, או שאמרת, בוא נראה איך זה מתגלגל. לא, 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 שום כלום. בהתחלה שהיו 8 חבר'ה, אתה שמח על כל אחד שמצטרף, אבל אחד מהם זה גיא, שהוא הצטרף, אני זוכר אותו עם הבנגל האימונים, נעליים גבוהות כאלה של כדורסל, אתה יודע, שלא מתאים לריצה כן. בזה, והוא שואל אותי איזה שאלה, יובל, הוא חלם על 669, אז הוא אומר לי, יובל, קיבלתי זימון לקורס טייס, תגיד, במטוס יש אגה? עכשיו, מאיפה אמור לדעת שלא? אתה מבין, כל השאלות שכל מי שזה, מאיפה ברור מאליו? כן. פעם שאל אותי אחד החניכים, יובל, זה נכון שסיירת מטכ"ל עושה טירונות בסוריה? עכשיו, אסור לך לצחוק, כי אם אתה צוחק, גמרת, הוא לא ישאל אותך שאלות, אמר, לא, הם לא עושים... לפי הספרות, הם עשו מבצעים בסוריה, אבל לא, טירונות עושים באיזה. עכשיו, אותו גיא, דרך אגב, שלא ידע אם יש אגב וזה, עבר את הגיבוש לטייס, ובאמצע קורס טייס בוכה לי, ועל כל החברים שלי קוראים את התחת, ואני יושב ולומד, וזה, בסוף סיים קורס טייס, המשיך 24 שנים חיל אוויר, המפקד, הבוגר הראשון שלי, שמפקד טייסת F-16. כן, מתיים יש 4, ושני מפקדי בסיסים בתת אלוף, בקיצור. תורף. אבל הקטע הבסיסי, שתחשוב, איך זה יכול להיות, עזוב את הצבא עכשיו. כן. תחשוב על החיים, איך זה יכול להיות, שאנחנו יוצאים לחיים, אחרי שירות צבאי, ואין לנו שום מושג לקראת החיים. כלומר, תחשוב על זה שהיו לוקחים 10 אנשים, מגיל לידה עד 10, מגיל 10 עד 20, 30, 40, וזה, והיו אומרים, רגע, מה הדברים שהם צריכים? ואז אתה עושה reverse engineering, כן. אתה אומר, מערכת החינוך, תכין אותך לחיים. אבל היא לא מכינה. כלום. כלום. תחשוב על עמידה מול קהל, התמודדות עם מחשבות וכישלונות, אתה יודע, אפילו... כלכלת בית, דברים פשוטים, חינוך גופני, בסיסי. כלום. עזרה, אתה יודע, עזרה הדדית, עבודת צוות. נכון. עבודת צוות, אתה מגיע לצבא, אם לא התאמת מסגרת כושר קרבי, מסגרת הכנה לצבא, אתה, אגב, אני הייתי כדורסלן, לכאורה עבודת צוות, איזה עבודת צוות? הכל סטטיסטיקה אישית, כולם נלחמים בכולם. כן. זה לא הצוות שבאמת זה. אני תמיד אומר, בתיכון, במבחנים, אם אתה עוזר לחבר שלך במבחן, ותפסו אותך, אתה נכשל והוא נכשל. נכון. ואחרי זה אתה מגיע לצבא, אם לא עזרת לחבר שלך, אתה אף על סוציומטרי. כן. זאת אומרת, הפוך. נכון. עכשיו תיקח כלכלה, תיקח כל תחום בחיים, זוגיות, תקשורת, תקשורת עצמית, להבין את עצמי. כן. מה אתה לומד? את הסיבות לפרוץ מלחמת העולם הזה, ואת הפרקים האלה. פרנץ פרדיננד וזה. כן, בדיוק. תגיד לי, מה אתה רואה היום בילדים ששונה מלפני 20-25 שנה? 30 שנה. זהו, הפרספקטיבה שלי היא 40 שנה. לא, אני מסתכל על 20, נגיד מהדור שלי, אזור בני נוער של שנות ה-2000 המוקדמות. תראה, הדברים שהיו אז, עד לפני 15 שנה, מההתחלה, זה הרבה יותר עצמאות של כמעט כולם. זאת אומרת שאין דבר כזה שהורי היה מתקשר אליי, הילד שלי רוצה להצטרף אליך, ממש כזה, לא היו הורים מנהלים. הורי הליקופטר, או יש מפלסות שלג, כל מיני דברים כאלה ביטויים. לא היה, לא היה. בני הנוער יצרו קשר איתי, ישירות. זה היה כמעט ב-100%. ומצד שני, הם גם היו יותר סגורים. זאת אומרת, היום
הם יותר מדברים על הרגשות שלהם, יותר רגישים, וחלק מהם עדיין פונה אליי בזה, אבל חלק מהם, וזה קטע שאני לא יודע איך לאכול אותו, של הורים שמנהלים אותם. וואו. וזה דבר שלא היה פעם. ובעשור האחרון, בפרט בשנים האחרונות, זו תופעה שהיא מטורפת, מטורפת. אתה יודע, יש את ה... זה אם אתה עוזר לזחל של פרפר, אם אתה מבקר לו את זה בטרם עת, הוא מת, הוא לא יכול להצמיח את הכנפיים. כן. אני אומר, ואני אומר גם לגבי הילדים שלי, כל דבר שהם יכולים לעשות, משחרר. מדהים. אתם עושים. לא, אתם עושים. אני יום אחד, יכול להיות שבעוד דקה, אני יוצא מעיניים. וזהו. כן. מה שנתתי להם, עם זה הם הולכים הלאה. עכשיו, לכן התפיסה החינוכית שלי, היא שאני עובד עם החניכים, עם בני הנוער, פול גז, ואם יש לי בעיה עם מישהו מהם, אין דבר כזה שאני אתקצור קשר עם ההורה שלו. אם יש איזה חס פרליה, אם מישהו נקע רגל או משהו, אני מיידע את ההורה, כן? אבל בבעיות התנהלות או משהו, אני בא ואני אומר, יואב, יש איזה משהו, אני רוצה לדעת אם אני יכול לומר לך. משהו שאולי יהיה לך לא נעים לשמוע. אתה מעוניין? אתה רוצה לשמוע את האמת, או שאתה רוצה שאני אגיד לך שאתה תותח מלך? כן. 100% מזה רוצים לשמוע את האמת. אז אתה בא ואתה אומר לו, תשמע, לא עסק מה שעשית פה, תשים לב לזה וזה, אחרי זה הוא אומר לך, תודה רבה. ולא, אתה לא מנסה לייפות את זה, זה. כן. אגב, הרבה פעמים ההורים פונים אליי, ואני אומר, שלח לי את הטלפון של הילד, אז אתה רואה, משה המלך, זה הנסיך. שמור, כאילו. כולם יושרים, כן, הם שמורים כזה. חשבתי שאני תראה את הילדים שלי, גדעון, יואב, נוגה. אין המלכה, המלך, אין דבר כזה. ואני אומר להם גם, אתה יודע, מעבר לזה, חבר'ה, אף אחד מכם לא אלוף, אף אחד מכם לא תותח, אף אחד לא מלך, אף אחד לא כלום. אתם בני אדם, עברתם גיבוש, אוקיי, יש לכם עכשיו עוד מסלול, ותסיימו מסלול, אתם עדיין לא... לא, אף פעם אתה לא... הפרופורציות. חשוב, וואי, זה כאילו לפתח גם צניעות מסוימת וענווה, וגם... כן, תשמע, אני נגיד אתן לך את הפרספקטיבה שלי, בתור הורה, שאני כאילו... אתה יודע, סתם בשטויות הקטנות, שהילד שלי בן כמעט 5, אז הוא בא לשים סנדלים, וואלה, בא לי לשים לו, כאילו, אתה יודע, אבל יאללה, שים לבד, כאילו, תפתח את העצמאות, אתה חייב... זה, הילדים שלי, תשמע, אני חייתי עד לפני 4.5 שנים, כמו איזה חייל חפש חירניק משוחרר. מה הכוונה? אתה יודע, אין תנור, אין מדיח כלים, אין, לא היה, עברתי דירה, לא היה לי מכונת כביסה, לא היה ייבוש, לא, ומסתדר. ופתאום הכרתי את בת הזוג, אז פתאום נכנסו דברים מזה. עכשיו, תנור, עד לפני 0.5 שנה, לא, מה לי ולתנור, בחיים לא בישלתי. אתה מבין, האוכל שהכנתי הכי פשוט בעולם. הילדים שלי, כבר שנתיים, התנור שנתיים, 2.5 שנים, מבשלים. עכשיו, הבן שלי, גדעון, הוא בן 9, הוא כבר מכיתה א', ואפילו לפני, כבר אופה עוגות, ומבשל, ועושה הכל. אני עוד לא ידעתי. כן. הוא לפני, ביום שישי, הוא אומר לי, אבא, אני רעב. הוא נשאר בבית, הייתי בדיוק בדרך האימון, אמרתי, אז תכין לעצמך אוכל. הוא אומר, מה להכין? אמרתי, יש תפוחי אדמה. אז הוא חותך, ועושה לעצמו צ'יפס. מדהים. אתה יודע, עם שמן זית, חשוב להגיד, בצורה הזה, אבל הקטע שהוא מתעסק עם דברים, הם כולם, זאת אומרת, לשחרר כמה שיותר. וואי, זה מה כמה זה. שיותר, נעליים, איפה? לשחרר הכל, הכל. כן. וזה לא קל, כי ברור שאם אתה תעשה זה, זה יהיה מושלם. אבל הוא, כן. היו הרבה טענות לפני המלחמה, על דור הטיק טוק, וכמה שהם רכים, וכמה שהם זה, ו... וואלה, הם עריות. כאילו, בסוף הם הגיעו לשעה הגורדית. אני שומע את כל הדיבורים האלה, אז אני... שמעתי את המושגים של דור הטיק טוק, רק אחרי המלחמה שדיברו על זה, אתה מבין? זאת אומרת, אגב, חלק גדול מהלוחמים שם, הם בכלל לא בטיק טוק ולא זה. אבל זה, כשאתה מסתכל שנייה, זום אאוט, על כל ההיסטוריה שלנו, על ב-67 דיברו על דור האספרסו, ודור הג'ינס, אתה מבין? וכל דור ועל הדור שלי, כל פעם מדברים. למה? כי בעצם כל עוד אין מבחן אמיתי, אם היית שואל אותי לפני המלחמה, אם אני סומך על זה, ודאי, חבר'ה מדהימים. מדהים. חבר'ה ברמה הכי גבוהה, זאת אומרת, לא הייתי צריך, אני לא הייתי מופתע מהתפקוד של הלוחמים. איזה יופי. תגיד, אתה בן אדם שהצמיח המון בוגרים, אני מניח שהרבה מהם
נהרגו כאילו בפעילות מבצעית, זה, איך אתה מתמודד עם זה? זה הדבר הכי קשה. זה הדבר הכי קשה. עד השנה התשיעית, עד 1994, הכל הלך חלק. זאת אומרת, כאילו, לא קרה כלום וזה, ואז... מבחינת הרוגים ופצועים, אתה מתכוון. כן. הרבה בוגרים כבר ב-94. תחשוב שכל שנה באזור ה-200 עוברים פחות או יותר, אז ה-94, 8, שנה התשיעית, זה אזור הקרוב ל-2000 חבר'ה כבר. וכולם שרתים בכל היחידות, כל זה. ואז הגיע לי הכי, המכה הכי קשה, כי אני בקשר טוב עם הרבה מהם, ועם כמה מהם בודדים, זה גם חברות נפש. ממש זה. ואחד מהם במיוחד, חבר נפש שכל שבועיים שלושה מתראים. וזה ניר פורז. וואו. ועם ניר נפגשתי ב-10 באוקטובר, ב-9, ביום ראשון, נחשון נחטף, נחשון וקסמן, okay. חייל גולני נחטף, ואז ביום שני, ב-10, זה עוד לא נודע. כן, okay. ניר פורז לוחם סיירת מטכ"ל. ניר היה לוחם פקד צוות בסיירת מטכ"ל. נכון. הוא בוגר המחזור השלישי שלי. ובעצם כבר מאותו חניך, אני זוכר שהוא התלבט, לאן ללכת. ההתלבטות שלו, חיל האוויר ירד מהפרק, הוא יתום, אביו נפל ביום האחרון של מלחמת יום הכיפורים כטייס קרב, אז האמא אמרה חיל האוויר לא, אז הוא התלבט בין 6-9 למטכ"ל, ואז הוא בא אליי, אמרתי לו, תבוא אליי הביתה, ישבנו ככה מסביב לשולחן קש כזה, עשינו בעד ונגד 6-9, בעד ונגד סיירת מטכ"ל, אחרי זה לקח את כל הדפים, ואז הוא הכין לי אחרי שבוע, הוא הכין לי מכתב שבו הוא מנמק, וואו. וזה היה עונש, כי ניר היה כותב גם קטן מאוד וזה, וגם ברמה פילוסופית. זה פשוט מדהים, הבגרות שלו, לכן גם היה לי מאוד כיף להתחבר איתו, הפרש בינינו היה 7 שנים. והיינו נפגשים כל כמה שבועות, כל פעם שהוא יצא הביתה, היינו נפגשים אחרי ארוחת ערב, או לפעמים באופן נדיר באמצע השבוע, כל פעם מגיע עם רכב אחר, אתה יודע, שיירת מטכ"ל. וכל פעם צוחקים והכל וזה, הולכים, תמיד זה בבתי קפה ומסעדות, תמיד אני אוכל את הדברים הקבועים, והוא תמיד כל פעם מנסה דברים חדשים. ואז ב-10 לאוקטובר, שזה יום אחרי שנחשון נחטף, הוא כבר בחופשת שחרור, הצוות שלו סיים, עומד להתחפשש, חלק הזמינו כרטיסים, דרום אמריקה, ואנחנו נפגשים ביום שני, ב7:30 בערב, במסעדת אוף קורס, ברחוב מסקית בהרצליה, באזור התעשייה, לא משנה. נפגשים, והוא מספר לי, הייתי בקטרם, שכבתי על החול, זהו, 5.5 שנים, יאללה. הכל מאחורה, עכשיו מתלבטים לזה, ואני משתף אותו לגבי המחשבות של לגבי חינוך, ואמרתי לו, תחשוב מה זה לקחת צוות, כמה זה מאתגר מסוף טירונות, תחשוב לקחת ילד מגיל 3, וואו. ועד גיל 18, ולעצב ולחנך אותו, והוא התלהב מזה, כי מאוד דיבר אליו חינוך, ודיברנו, והמלצרית ששירתה אותנו, קראו לה נירית, אז היא הייתה גם נמוכה, הוא היה 1.60 מטר, לא, זה אגב, זה לא הפריע לו, היו לו חברות 1.80 מטר, כן, אבל אמרתי, ניר ונירית, ובשל שלב, אפילו לא תיתורית. אז הוא יצא החוצה להתקשר מטלפון ציבורי, ואז קראתי למצרי, תגידי, יש לך זה? אז היא אומרת, לא, אני מסודרת. לפני איזה 3-4 שנים, היא יצרה איתי קשר, אני לא יודע איך היא בכלל זכרה, גם היא, ואתה מקבל, הקמתי דף בפייסבוק, in memory of ניר פורז, ואתה מקבל עד היום, 30 שנה אחרי, דברים מטורפים, וואו. שמישהי שהייתה איתה במשמרת, והיא סיפרה לה, פתאום יוצרת איתי קשר ומספרת. ישבנו, דיברנו, ואגב, בסיטואציה הזאת, אני יושב מולו, ולא ידענו שנחשור נחטף, הוא סיים את השירות הצבאי, אגב, כמעט לא דיברנו על צבא, ואז אני אומר לו, תחשוב איזה אומץ צריך, כך, out of the blue, לפרוץ לבית שבו יש בן ערובה עם מחבל, אתה לא יודע איפה הוא יושב, המחבל יודע שאתה נכנס או מהדלת או מהחלון, ככה, הרמתי להנחתה. יואו. ואנחנו עכשיו מדברים על הסיטואציה, אני יושב מול החבר הכי טוב שלי, יום שני, 10 לאוקטובר, 4 ימים אחרי זה, הוא פורץ בראש הצוות שלו לבית, אגב זה שהוא העמיד את עצמו בראש הצוות, אתה יודע, בלחימה שטח בנוי, המפקד לא עומד ראשון, נכון. כי מי שעומד ראשון הולך. ואנחנו מתחילים לנהל ויכוח, אני אומר לו, ככה. ואז הוא אומר לי, אנחנו צריכים לעשות זה. אני אומר, שאתם יחידה מופלאה, אבל זה עבודה של הימ"מ. כן. זה הספציאליטה שלהם, ככה מתווכחים.
וואלה. שני חברים יושבים. כאילו ידעתם כבר שהוא חטוף. לא, לא ידעתי כלום. זה מה שאני עד היום לא יודע, אתה יודע, קרמה, לא יודע. כן, דברים גדולים. אתה יושב מדבר, וזה לא שכל שיחה היינו מעלים סיטואציה כזה. פעם ראשונה שאלתי סיטואציה תיאורטית לחלוטין. ואתה מדבר, אתה יושב, כמו שאני יושב מולך, מדבר מול החבר הכי טוב, ואתה תופל לו את הסצנה שבה הוא ארבעה ימים אחרי זה. וואו. וככה, ולמחרת הוא הוקפץ מהבית ליחידה, ואז התברר שנחשון הרע, ואז התחיל, הם הגיעו לעזה ביום חמישי, ואז התברר שזה בביר נבלה בירושלים, וביום שישי בערב יושבים כל עם ישראל, כל עם ישראל היה אז דרוך, כי ידעו שהיה דדליין שהם שמו, אולטימטום, וידעו שיהיה משהו, ואז ב-10:30 אני מקבל איזה טלפון של איזה בוגר שאומר לי, יובל, הייתה פעולה וקצין מסיירת מטכ"ל בשם שלא הכרתי נהרג. אמרתי, אוקיי. אתה יודע, כל עוד זה עניין של מעגלים. כן. ואז כמה דקות אחרי זה מתקשר בוגר אחר ואומר, יובל, זה ניר. אני ככה. וואו. אז כששאלת בוגרים נפלו, אז עד היום 36 בוגרים נפלו ונהרגו, ועשרות רבות נפצעו, מאות נפצעו, וזה שנוחת עליך בפעם הראשונה עם ניר, זה היה, אני זוכר שאני מצאתי את עצמי, הלכתי לקראת חצות, זה היה על הבית שלו, חור בוסטנאי 58 ברמת שרון. כן. פעם ראשונה שאני מגיע אליו הביתה. וואו. תבין, אני 5.5 שנים מכיר אותו, סליחה, 6.5 שנים מכיר אותו, עם חברות של 5 שנים, עוד התחילה לפני הצבא, אבל בעיקר איך שהוא התגייס, ואתה פעם ראשונה מגיע לבית, ואני יכול לדבר על זה שעות. מטורף, טוב, אנחנו לקראת השעה, אני רוצה שנתחיל לעבור לשאלות ממאזינים, כי ביקשתי ממאזינים להשאיר שאלות, אתה רוצה להגיד כמה מילים על הספר בינתיים, עד שאני פותח את השאלות? כן, כן. אז לפני 10 שנים יצא ספר הדרך לקרבי, זה גם סיפור, כי לפני 25 שנה רציתי לכתוב את הספר, אבל רק רציתי. פונים אליי הרבה פעמים כאלה שרוצים להגיע ליחידות, אבל לא מוכנים לעשות את מה שנדרש. אז לפני 10 שנים הוא יצא לדרך, ויש פה באמת את כל הדברים שזקוקים, בני נוער, מה שהיה חסר לי. ולפני 2 שנים עשיתי גם לחניכים ספר חניך, שבעצם כל חניך יקבל את זה, ויש פה גם מידע שנחוץ לאימונים, וגם כל אימון, בסוף אימון, יושבים ומתחקרים את האימון. מדהים. זאת אומרת, מה לשמר, מה לשפר, וכולל הרבה מאוד מידע על ערכים, על הערכים שלנו, וגם עם מאמרים, אפופו ניר פורז, אתה רואה, יש פה גם כמה עמודים עליו. אני מחפש כל הזמן איך ללטש את מה שאני עושה, וב6 שנים האחרונות, באמת מרגיש במקום נפלא. כן. שמע, הלוגו שלך הוא כאילו עושה לי משהו בבטן, כאילו, אתה יודע, שאני נזכר כזה שהיינו צעירים עם החולצות האלה, עם הלוגו, וזה, כאילו גם זה, זה כמו כאילו שייטת, מטכ"ל, זה כאילו אומר עליך משהו, לא יודע, משהו מרגיש לי כאילו, זה השתייכות נכונה, כאילו, וזה לוגו באמת פנטסטי, לא יודע. אתה לא שינית אותו, נכון? לא, לא, לא. זהו, 38 שנה, מדהים. טוב, אז שאלות מהקהל, הרבה מהשאלות מתרכזות, כאילו, כמובן בהכנה ואופי ודברים כאלה שאתה בטח מכיר, אבל אם יש משהו בשיחה שדיברנו עליו כבר, אז נדלג. אוקיי, אז תומר שואל, איך אתה שומר על הדרייב שלך כל כך הרבה שנים עם אוכלוסייה שהיא משתנה כל הזמן, גם עם גיל ההתבגרות וגם מחזורים של השנים האחרונות, לא היה מה שהיה לפני. אז זה קצת נגענו, אבל איך אתה שומר על הדרייב הזה באמת כל הזמן? קודם כל, אני אוהב את מה שאני עושה. כיף לי. כמו שתתפוס איזה זמר שאוהב לעלות על במה, וזה כאילו חלק מזה. אני, הפורטה שלי זה לעמוד מול הנוער, ואם אני רואה שבעקבות הדברים יש השפעה, יש תוצאות וזה, אז זה אחד. 2, כמו שהנוער משתנה, גם אני משתנה. זאת אומרת, אני לא הבחור בין ה-23 שהתחיל, הפרספקטיבה האחרת, אבל החוכמה היא גם כל הזמן להתחדש ולהתפתח. ובסופו של דבר, אם אתה עושה את מה שאתה אוהב, אז למרות שאני לא אוהב את כל מה שאני עושה, כי בחורפים, בימים הגשומים, הברד, זה לא כיף. וואו. אבל לחניכים זה מאוד כיף, אגב. יש פה שאלה על תוכניות לעתיד, אני משאיר אותה לסוף, בסדר? אוקיי.
אוקיי, זה בעיה, זה שאלה ממש יפה. היי, אני בחור בן 18, חבדניק, שגר באיזושהי קהילה של חבד, שרוצה ומתכנן להגיע לשייטת 13, ואם לא, אז ללכת פשוט בשמחה ולשרת את המדינה שלנו. הייתי שמח אם תשאל את יובל, איך הוא מתמודד עם כישלונות? איך אני מתמודד עם כישלונות של בני נוער? שלך, שלי. שלך, כן. בוא נלך על דוגמה אישית. תראה, אני קודם כל... אם יש כישלון, תלוי איזה כישלון. כן. אוקיי? זאת אומרת, יש כישלונות של, של חירום עכשיו, של עלי לפני, אני אגב פותח הכל, אני לא מסתיר שום דבר. לפני, בסוף 2015, תחילת 2016, הייתי באי ספיקת כליות. הייתי באיזה מצב, הזנחה רפואית שלא משנה איזה. פתאום אתה באירוע, שאתה עשיתי בדיקת דם, הרופא מתקשר, אתה חייב לטוס למיון, אתה בי ספיקת כליות. עכשיו, זה בום. עכשיו, בום כזה, אתה צריך לנהל אותו. עכשיו, יש בום כזה שאתה צריך שעכשיו מיד, אין זמן לבכות. אני גם בדיפולט שלי, הילדים שואלים אותי, אבא, למה אתה לא בוכה? בשמיני לאוקטובר בכיתי, שקיבלתי את הידיעה בבוקר על מותו של אחד החניכים, שהיה מאוד קרוב, אבל בדיף, יש עכשיו אירוע, אתה מנהל אותו, אז אתה עכשיו צריך להחליט לאיזה בית חולים אתה הולך, מה אתה זה, אז כשאתה מדבר על כישלונות, איזה כישלונות? עכשיו, פה אתה חייב מיד לתקתק, אין לך זמן עכשיו לאיך אני מרגיש, ובוא נדבר על זה והכל. אגב, חבדניק, לאורך השנים האחרונות, מגיעים אליי המון חבר'ה חרדים, יחסית. הם גם מאזינים לפודקאסט הרבה, זה מעניין. אגב, דתיים וחרדים מכל הגוונים. תכף יש גם שאלה על חרדים. עכשיו, כשאני משתדל להסתכל על כל דבר, זאת אומרת, כישלון הוא חלק מהדרך. אין דבר כזה של רק הצלחות, ויש לי כל יום כישלונות. כל יום. עכשיו, לפעמים זה כישלונות קטנים, שלא הלך לי משהו, שאיזושהי בעיה שמציקה לי או משהו כזה, ולפעמים זה כישלונות גדולים, אוקיי? של פרידה מבת זוג, סתם קופץ לראש, שזה פוף, חתיכת, זה אגב, עזיבה של יחידה מובחרת. זה גם כן, מיד שאני שומע מישהו, זה חניך, שזה מיד טלפון ומדברים ואני מלווה אותו בתהליך, זאת אומרת, קודם כל, לדבר על זה, לשתף, להבין, לא, יאללה, נפנף שטויות, יש יחידות אחרות, יאללה, לא, יש פה משהו כואב. נכון. יש משהו כואב מאוד. אז קודם כל להיות שם. כן. עוד פעם, צריך להבדיל איזה אירוע איזה שהוא אירוע. כישלון. כן. כישלון כלכלי, עסקי, כישלון אישי, יש, אני חשבתי לכתוב ספר בעניין הזה כבר, אני הכנתי זה... כי זה אולי אחד הדברים הכי חשובים, כי מי שרוצה להצליח חייב להבין שהכישלון הוא חלק מהדרך. כן, אנשים לפעמים לא, הם לא רוצים להיכשל, כי הם חושבים שזה סוף הדרך, אבל תכלס זה... זה חלק מהדרך. בדיוק, זה חלק, זה איזושהי... אין דבר כזה שאתה לא תצליח, שאתה לא... זה. כל הזמן, סתם קופץ לי לראש, אמיר, מפקד השייטת הקודם, שלפני 10 שנים בא, וכישלון גם כן, הוא בא ובשיחה, היה מגיע כל שנה לשיחה עם החניכים, אז הוא בא ושואל אותם, מה הערכים שאתם מקבלים פה מיובל? אז אחד אומר אמינות, אחד אומר עבודת צוות, אחד זה זה וזה, ואז פתאום אני, וואלה, אין פה איזה סט מסודר של ערכים. עכשיו, אמיר שם לי מראה, מבחינתי זה היה אירוע מאוד לא נעים, אתה מבין שהוא עומד מול החניכים, מספר להם על השייטת והכל וזה, ואז שואל אותם מה ערכים, ופתאום אין שום דבר מסודר. והאירוע הזה שהיה לפני איזה 10-12 שנים, הוביל אותי לתהליך עבודה מאוד מסודר, שבסופו של דבר הגעתי לעשרה ערכים, זיקקתי אותם בסוף לשישה. וואו. להיות בן אדם, פה כן. מונח להיות בן אדם, בטיחות, מצוינות, מנהיגות, ראות ונתינה. מדהים. בשורה התחתונה אולי אם אתה רוצה להיות בן אדם, אבל... כל הזמן סביב הזה, ואז אתה שואל את עצמך, אתמול בבוקר, אני משתף אגב הכל את החניכים, אתמול בבוקר, אני בא, היה לי פנצ'ר ברכב, נסעתי בדרך בשדות וזה, בכל אופן, אני בא, הוא אומר לי, תשמע, צריך את הגלגל הזה להחליף, ואז הוא אומר, גם את השני, 1,100 שקל. עכשיו אתה מתלבט, והוא אומר, אבל אם אתה רוצה, יש יותר זול מסין. אמרתי לו, שום סין ושום נעליים, תן לי את הצמיגים הכי טובים. עכשיו, למה? לא בגלל שאני זורק הרגל, בגלל שרגע, בטיחות, אין. אם צריך לקנות כסדה לילד שלי. אז באירוע הזה של אמיר, שבא ושם לי מראה,
זה כביכול לא נעים. לא נעים, אבל זה עוזר לך אחרי זה להתפתח להיות טוב יותר. אז היום כל חניך יודע לשרשר מיד את ששת הערכים, ואז כל דבר, איפה נפלת, אתה מכיר את זה טוב, מהמסדרים בסוף יום, איפה נפלת? נפלתי בערך הבטיחות. כן. נפלתי בערך המצוינות. מדהים, מדהים. אוקיי, אוריה שואל, הוא שואל שאלה, הוא אומר, בתור אחד שהתאמן אצל יובל, הייתי שמח אם תוכל לשאול אותו, איך הוא, איך אתה כאילו לא נשחק מאימון כושר קרבי קרוב ל-40 שנה? אני לא בטוח שהתשובה היא שאתה לא נשחק. ברמה הפיזית, כאילו. אני לא נשחק, אני שומר על עצמי. וואלה. מה, תן לנו שלושה עקרונות. קודם כל, תראה, אני מאוד אוהב לשחק כדורסל, ושאני הייתי משחק, הייתי משחק מאוד פיזי. אין, ברגע שנכנסתי לזה, אין יותר משחקים בקבוצה עם חברים, אין. אין דבר כזה של סקי, אני מדבר סנובורד. אין, אני צריך לשמור על עצמי. כן. אוקיי? עכשיו, מעבר לזה, אני גם לא מתאמן כמו משוגע. מה שהייתי עושה בתור שביעיסט, שמיניסט, שלא ידעתי, אף אחד לא הדריך אותי, היום אני הרבה יותר חכם. אז אני מגיע לתוצאות טובות, בהרבה פחות, בעבודה הרבה יותר מדויקת ונכונה. אז השמירה על השחיקה היא בין השאר, כתוצאה מזה שאתה משכלל את הכלים שלך, אבל בסוף זה מתחבר לזה שאתה עושה את מה שאתה אוהב, את מה שאתה עושה, זה, ולכן אני אומר להם תמיד, אל תכוון ליחידה הכי יוקרתית, כוון, תשתדל ליחידה שיותר מתאימה לך. כן. לפני חודש הבאתי להם בוגר, מעיין, שהוא נמצא בשריון, עכשיו בקורס סינים, שבא ודיבר בהתלהבות על, על השריון. כי הם בכלל לא רואים את זה. הם ישר מכוונים הכי יוקרתי. כן. לא, אז מה, אחרי הצבא תלך ללמוד רפואה, כי זה הכי יוקרתי, מה פתאום? אני אגב, מאז השחרור שלי, עוסק במקצוע הכי נחות שיש במדינת ישראל, למעט עובדי ניקיון. חינוך. חינוך. ובתוך החינוך, תשאל בזה, מה הכי נחשב בחינוך? מתמטיקה, אנגלית, זה, אחרי זה תיקח מקצועות אומנים, בסוף תגיע לחינוך הגופני ושלח, שבעיניי זה המקצוע הכי חשוב שיש, הבריאות של בן אדם והכל. ממש. אז אני, אומנה בצבא, אני לא יכול להגיד שהייתי ביחידה לא נחשבת, אבל אחרי הצבא, 40 שנה כמעט, אני נמצא במקום הכי נחות, ומה זה מבסוט ומאושר, ולא הייתי מתחלף בכלום. מדהים. אוריה שואל עוד שאלה, מה אתה, איזה, הוא מדבר על היחידות המיוחדות, מה אתה יכול לציין באופי של אנשים שמתקבלים ליחידות המיוחדות, שנגיד הטופ שלוש תכונות המשמעותיות? אני חושב ש מצוינות, זה אנשים ששואפים לעשות את הדברים ברמה הגבוהה ביותר. קצת שמתחבר עם זה נחישות, אמביציה מאוד מאוד גבוהה. תכונה נוספת שהייתי, אני מהסס לגביה, כי בסופו של דבר בפועל היא קשורה לזה לנתינה. כי אתה נדרש פה לתת מעל ומעבר. זאת אומרת, ואם אתה לא כזה, אם אתה מגיע ליחידה, שאתה רוצה את המדים של יום א' וזה, זה לא יחזיק. זאת אומרת, הנקודה הזאת של הנתינה, אני חושב שהיא אותה הייתי אומר. אמרת רגע, מדים של יום א', וכאילו אמרתי לעצמי, רגע, האם המקור של מדי א' זה בגלל שלובשים אותם ביום א'? במדי ב' כי לובשים אותם ביום ב'. יפה. לא חשבתי על זה אף פעם, פתאום אמרו, כי בונה, אני בא איתה מהבית, אז זה מדי יום א', לא יודע, אולי זאת הסיבה. כן. אגב, מזכיר לי פעם שהייתי עם ניר, ניר פורז, ואמרנו, מה היה קורה עם מי שהיה מתקבל לסיירת מטכ"ל, אתה יכול לקחת זה גם שייטת 13 לכל היחידות האלה, היה יוצא הביתה עם כיסוי מושלם, שהוא בתותחנים, עם קומטה, היום קומטה טורגיז, כן, אבל כיסוי מלא, שאתה בגדוד רשף של התותחנים, ושאתה זה, אתה בתותחנים. אתה שייט, אתה מטכ"ליסט, אבל דיברנו אז על הצניעות, על הקטע הזה. שכאילו, אין לך את הפוזה של הרכבת. תחשוב על זה, שאתה עושה את הכל, כולם יודעים שיואב נמצא בתותחנים. כן. יש על זה בדיחה, אבל היא קצת גסה. עם גולנצ'יק וברפאלי, אתה מכיר? לא. ספר לך אחרי. יש פה בחור ששאל,
על מקום, בכלל על חרדים, גיוס חרדים באופן כללי, אם אתה יכול רגע לגעת בסוגיה, ועל מקומם של חרדים ביחידות מיוחדות באופן ספציפי. האם יש לך בוגרים חרדים? מה אתה חושב על גיוס החרדים? הנשיאה בנטל? כמובן שאני חושב שכל אחד שיכול צריך לקחת חלק במאמץ. כן. בצורה כזו או אחרת, אני גם חושב שלא כל נער חילוני או כיפה סרוגה, יכול וצריך להיות ביחידה קרבית, כל אחד לפי יכולתו, אבל ודאי, שגם המגזר החרדי חייבים לשאת בנטל, לא רק בנטל של השירות הצבאי, אלא בכלל. Mm-hmm. ובשנים האחרונות, אני גם זוכר, טקסי, זוכר טקס סיום בשייטת, עם איזה בחור עם פאות, זה היה אז חריג, אבל יש לאט לאט עוד ועוד ואותם חבר'ה, הם גם מהווים מודלים לאחרים. הגיע אליי בחור, יש כאלה שהם חוזרים בשאלה, אבל עוד פעם, גם כאלה שהם עדיין חרדים ומקפידים והכל, מגיעים אליי חבר'ה מחב"ד ומכל מיני, ויוצרים איתי קשר באסתר, ככה, זה כאלה שהם מתלבטים, זה קטע מרתק, בין האם להיות בישיבה מאוד נחשבת, או לשבור כיוון, זה דילמות מאוד פשוטות שהם לא יכולים לחשוף אותם שם. זה מרתק, וזה רק בשנים האחרונות קרה. מדהים, זה אתה יודע שיש לי גם חבר'ה מחב"ד נגיד, שהם מבקשים ממני, אין להם גישה לכל האפל פודקאסט, ספוטיפיי וזה, אומרים לי, שמע, אם אתה יכול, תשלח לי את זה בקובץ MP3 לאימייל. נכון. והם כאילו, ומה שקרה מורידים את זה ושומעים ומפזרים ביניהם בכל מיני טלפונים קשרים, זה מרגש, תשמע, בסוף אני חושב שגם איך זה נקרא לזה, האטימות של החברה הזאת, כאילו של הפלח הזה באוכלוסייה, הוא יהיה חייב להישבר מתישהו, עם כל הטכנולוגיה. תראה, בסוף, המכשיר הזה, זה הסכנה במרכאות מבחינתם, כי אתה לא יכול להישאר בתוך כן. העולם שלך, אתה נחשף. אגב, גם אצלי זה כל התקשורת, זה במייל. זה, כן, כי אין להם את הרשתות החברתיות. נכון. טוב, אז תן לנו קצת מה התוכניות לעתיד שלך, וגם קצת איך אתה מסתכל כזה. יש לך, אני חושב שיש לך זווית ראייה מאוד מאוד רחבה על החברה הישראלית ועל הבוגרים שמתפזרים בין יחידות, אז לאן אתה רואה שהמדינה הולכת בחמש שנים הקרובות, ולאן יובל אלם הולך בחמש שנים הקרובות? יובל אלם הולך היום לעשות סט עם שכיבות צמיחה ומתח בבטן וריצת 5 קילומטר. כמה קצב ללכת? באיזי, באיזי, זה עם הכלבה. אני כבר לא יודע מה האיזי שלך, זה יכול להיות איזה 4-30. לא, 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 איזי זה 5-6 דקות לקילומטר. פגז. כן, הרמב״ם אמר פעם, התעמלות ולא התייגעות. יפה. תבין, עכשיו, לפני הצבא, התייגעות. כן. אתה צריך, אתה הולך לכל הגיבושים והכל, אבל once סיימת את הצבא ואתה רוצה לבריאות שלך, אז תרגיע. ידע כל הרמב״ם, יש לו גם הרבה דברים על חשיפה לקור ותזונה. מטורף, כן. אם יש מישהו שמאזין עכשיו ורוצה לעשות איתי פרק על הרמב״ם, אז אני מזמין אותו לגמרי. יש לי מישהו בשבילך. כן? כן. אז אתה הולך לעשות היום שכיבת צמיחה. אני אומר את זה כי יש וולטר, אחד הפילוסופים הגדולים הצרפתיים, יש לו ספר קנדיד, שהוא מדבר על פילוסופיות העולם ועל זה וזה, ואז בסוף הספר הוא אומר לעוזר שלו, טוב, בוא נלך לגינה לסדר את השתילים. זאת אומרת, בסוף, הראייה גם אתה מתבגר, אתה מסתכל, אתה יודע, אז אתה מבין גם את גבולות היכולות שלך. אז אני מבחינתי, אפרופו גינה, מעדיף, זה הציעו לי, מצאים לי כל הזמן להיכנס לפוליטיקה, לרוץ, לזה, ברשות המקומית, בבחירות לכנסת, כמה פעמים הציעו לי והכל. עכשיו, אמר את זה, זה מישהו, ניר עדן, אני מצטט אותו, שהוא אמר, אני לא טוב בלנענע את הצמרת, אני טוב בשורשים. אז מבחינתי, הדבר הכי חשוב בחברה זה החינוך. אז אם אני יכול להשפיע, אם זה על החבר'ה המדהימים שמגיעים אליי, או אם זה דרך הטור שלי, אני כותב כל יום שישי, בטור שנקרא שישי לנפש, שהוא רץ בפודקאסט, ביוטיוב, אז בדרכים האלה אני מנסה, ומעבר לזה, זה גם היכולת, חלק מחוכמת החיים, זה להכיר איפה אני יכול לשנות, ואיפה אני לא יכול לשנות, ולקבל את זה, לקבל. עכשיו, לגבי איפה, מה קורה עם המדינה, תשמע,
אני משתדל לקחת ככה זום אאוט ואני אסתכל על ההיסטוריה שלנו. בדיוק העליתי אתמול סרטון על טרומפלדור, שבעיניי אחת הדמויות מופת, שמעטים מכירים אותו לעומק. רק יודעים כזה בלי יד. כן, אבל זה בן אדם עם עומק, בן אדם מדהים, יש לי שלושה ספרים עליו. לא מלמדים עליו ולא אף אחד לא יודע עליו, אבל בהסתכלות אתה מסתכל על תחילת המאה ה-20, מה היה פה. אתה מסתכל על המאורעות ב-1936-39, על מלחמת העולם, על מבצע קדש, על ששת הימים, אני הייתי אז בן 3, אבל המדינה הייתה פה בלחץ שלא מתקרב ללחץ, זאת אומרת, הרבה יותר לחוץ ממה שעכשיו, כי ממש באיום קיומי. אז כל הזמן וכולם דואגו והכל. אז אנחנו נמצאים בתקופה כזאת, בתקופה מאוד מאוד בעייתית, מאתגרת. אני מקווה שמתוך התקופה הזאת, כמו שיש מקודם השאלה על הכישלונות, האכזבות, כמו שהשייטת עברה את האירוע הקשה ב-97, ואני בעצמי עברתי כל מיני זה. העניין הוא שמתוך, זאת אומרת, צ'רצ'יל אמר פעם משפט שאל תבזבזו משבר. אל תבזבזו, יש משבר, זה הזדמנות. כן. זה הזדמנות לצאת לדרך חדשה. שיש פה בעם הזה, יש פה 10 מיליון, יש פה מוחות, הרי המדינה הזאת היא עושה רעש, כמו מדינה של, הייתי ביוון לפני 30 שנה, אמרו לי, ישראל, 250 מיליון, וישראל הייתה אז 5 מיליון, 6 מיליון. אנחנו עושים רעש לכל העולם. כן. כי אנחנו גם מאוד מאוד אקטיביים, במדע ובהייטק ובספורט עדיין לא, אבל אנחנו, יש פה כישרונות ויכולות אדירים. אני אומר את זה כל הזמן לחניכים. הדבר הכי חשוב זה לא להיות צודק, אלא להיות חכם. ואם אתה, בכל תחום, בזוגיות, בכל דבר בחיים, אל תחפש להיות צודק, בטח לא על הכביש, ברור. בכל זה. העניין הוא שהרבה פעמים אנחנו מחפשים פה והורגים אחד את השני. ואם אנחנו נשכיל פה אחרי המשבר שאנחנו עדיין בתוכו, לצאת מזה ולתיקון ולשיפור, אז פה יכול להיות באמת מדינה מדהימה, כי האתגר הכי גדול זה אנחנו בתוכנו. אני חושב שאם וכאשר יהיה תיקון כזה, אני מקווה שישכילו להבין את מה שכולם אומרים, אבל רק מהשפה לחוץ, שחינוך זה הכי חשוב וזה. אני, כמו שאני רואה מדינת ישראל, החינוך בה לא חשוב. עובדה שמורים בבית ספר, אין שום תנאי קבלה, תראה מה זה להתקבל ליחידה מובחרת, ומה זה להתקבל למערכת החינוך, שאף אחד לא רוצה. אני שואל כל פעם את החניכים, מי חושב שחינוך זה חשוב? כולם מרימים יד. מי רוצה להיות מחנך? אף אחד. טוב. אותו הדבר ההורים, באותה זה. אם יהיה מצב כמו בפינלנד ובעוד כמה מדינות, ששם, וואו, על כל משרה מתמודדים, ומי שיתקבל לחינוך ירוויח משכורת יפה, והכסף נמצא. כן. תן לי להראות לך איך, אני בשנייה מראה לך איך מורה יכול להרוויח 30,000 שקל עם רכב צמוד, בתנאים, בלי להוסיף שקל למערכת החינוך. כי משרד החינוך זה בעצם המשרד המתוקצב הכי גבוה, נדמה לי, אחרי הביטחון. ודאי, משהו ליד כמו הביטחון, אזור 80 מיליארד. כן, כן, כן. הכסף נמצא, אבל אם, דיברתי עם מנהלת בית ספר לפני שבועיים, יש לה 150 בעלי משרה, אוקיי, על 1,000 תלמידים. עכשיו, אני בתפיסה שאני אומר, אני, תן לי, אני 40 משרות. כן. אומרת, רגע, יש 6 מנקים, אבל מה המנקים? למה מנקים? למה שמישהו יבוא אחרי שהילד לכלך, למה הילד מלכלך את הכיתה? אותנו בצבא, מישהו ניקה לנו את הנשק? נכון. מישהו בא וניקה לנו את החדר? מישהו, זה אנחנו, ומסדרים, ואתה מקפיד את זה. כן, אתה אומר גם ערכית וגם לוגיסטית כלכלית, זה נכון. בטח, עכשיו תחבר את כולם, תראה מה קורה אצלי. אני לא יודע כלום מה קורה בגיבוש היתת. סליחה על, אתה יודע, שעברתי פה זה, אני יודע קצת. אבל אני, שאלו פעם משה דיין, איך אתה עשה חקלאות? מה אתה מבין בחקלאות? הוא אומר, אני לא מבין בחקלאות, אבל אני מבין במבינים. אז אני בא, ואם אני זה, אני מביא את זיו, קצין בשטת, שמספר לשטת, ואם צריך לספר על דברים אחרים, כאלה שעברו את הגיבושים, אותו הדבר טייס, שאל אותי מה עושים בגיבוש טייס, ברזולוציה של מה עושים כל יום, שאני לא יודע. אבל לא נכנס לדברים האלה, כי אני לא צריך. אני מבזר, והחניכים כולם תורמים אחד לשני, יש לנו 10 קבוצות וואטסאפ, הם מובילים, כל דבר שאני רוצה לעשות, יום הזיכרון, אני אומר להם, מה אתם אומרים? האימון, צריך להזיז אותו? כן, כן, עדיף. מתי הייתם מזיזים? בין 4 ל-6, סגור.
אתם קובעים. כן. תחשוב עם התלמידים בבית ספר. אחריות. הם, זה לא שוטרים וגנבים, אלא אנחנו יחד. מדהים. זאת, אני לא בודק אותם כמה נושאים. אתה בא ואתה כותב לי שעשית 17, ועשית תכלס 12 נכונים. רימית את עצמך. שמה, מדהים, מדהים. טוב, אני חושב שאנחנו מתכנסים לסיום, אני רוצה ממש ממש להודות לך. שמחה. בשבילי זה היה גם מרגש וגם כיפי, כאילו, כי בסוף, אתה יודע, הרבה פעמים חושבים כושר קרבי, אבל תכלס אתה עוסק בכל כך הרבה מעבר, וגם כל הזמן יש לך רפרנסים למלא מקורות, ורמב״ם וצ'רצ'יל וטרומפלדור וזה, וזה כאילו כיף לדעת שזה החינוך ש... שבני נוער מקבלים, והם מגיעים עם הסל כלים העשיר הזה לשירות הצבאי שלהם, ובשאיפה גם יוצאים אחריו עם סל עוד יותר עשיר. וזהו, מה אפשר לאחל לך? תראה, מדריך כושר קרבי זה קורס של 8 שבועות בערך. אני למדתי 17 שנים חינוך, ואת המקצוע שלי, ואני ממשיך ללמוד. אני בדיוק קורא עכשיו עוד פעם על ביומכניקה והכל. זאת אומרת, זה קודם כל, אני רואה במה שאני עושה מקצוע, וזה לא מדריך כושר קרבי, כי מדריך כושר קרבי זה בקטנה. אני רואה את עצמי כאיש חינוך, והזכות הכי גדולה, שמגיעים אליי חבר'ה, אני עדיין מגיעים אליי, יש לי 3 חבר'ה מדימונה, יש לי חבר'ה מקרמיאל, ממלא דומים, מנעריה, מחיפה, שיוצאים במחר, יש אימון ב-6, הם ב-2, 2:30 יוצאים לדרך, בשביל להגיע לאימון ב-6 בהרצליה, וחוזרים בחצות הביתה 3 פעמים בשבוע, אז אני אפר לרגליהם, וזכות גדולה, זכות גדולה באמת. בטח גם זכות, כאילו זכות גדולה גם לעסוק במשהו שכל כך ממלא אותך, וממלא במשמעות, זה לא משהו שאנשים זוכים לו, תכלס, אנשים רצים בעולם הזה באיזשהו נתיב אחד, ו... תראה, גם אתה רואה, אני פעם הייתי אומר להם, זה יכול להיות שילך איתכם לחיים. הבוגרים שלי הם בני 55. המחזור הראשון הם בני 55. אז, והם באים ואומרים לי, שמה יובל, זה הולך איתנו עד היום הדברים שזה. זאת אומרת, 37, 38 שנים. אז זה באמת זכות גדולה, ואני אגיד לך עוד דבר, גם שהתחלתי, ואתה פתאום אתה רואה עוד כל כך הרבה מסגרות שקמו והכל, אתה אומר, בואנה, יצרת פה איזה משהו, שהוא בקנה מידה באמת ארצי, וזו זכות גדולה, זכות גדולה. איזה כיף, יופי, אני ממש רוצה להודות לך. תודה רבה לך. תודה על הזמן.